מעניין. זה באמת מתוך חיבור לשני דברים. אחד באמת, רק מי שלא מדבר חוסן בשקט, אז זה יעזור. אז באמת זה מתוך חיבור של שני דברים. אחד באמת העובדה שמדינת ישראל התברכה כמובן בשמש, ובהרבה שטחים חקלאיים ובחקלאות מתקדמת, גם חקלאות שחותרת להתקדמות ולפיתוח הזמן. היית בשטח. לצד מצוקה מאוד מאוד גדולה בשטח, והרצון למזער פגיעה בשטחים פתוחים חדשים. אז החיבור של שני הדברים לביחד, חקלאות מתקדמת ומצוקה מאוד גדולה לשטח, הביאו את תחום האגרו-וולטאי באמת לפוקוס שלנו. כמובן, לצד המשך עבודה מאוד מאוד חזקה על גגות והמאגרי מים, ועל מחצבות ועל בתי עלמין ועל מטמנות ועל מחלפים, ועל כל קרקע שאפשר לנצל אנרגיה מתחדשת, וכן, גם על שטחים פתוחים. אנחנו לא חושבים ששטחים פתוחים ירדו מהרדאר, כשלהגיע ל-30% מתחדשת, ואחרי זה יותר, נצטרך גם שטחים פתוחים. אבל בלי ספק, האגרו-וולטאי הוא פקטור מאוד משמעותי. אנחנו מבינים לצד זה שיש המון המון שאלות, והרבה מאוד אי-וודאות, גם טכנולוגית, גם כלכלית, על איזה גידולים זה עובד, גם ברמה האגרונומית, מה מתאים, מה לא מתאים, מה יכול לעבוד לצד חקלאות ומה לא, מה יכול להיכנס בכסף ומה לא יכול להיכנס לכסף. ולכן החלטנו פה בהצעה אחת עם משרד החקלאות, ואני מניח שבזה אנשי נחום, אנשי משרד החקלאות ירחיבו, האמת בהצעה אחת עם משרד החקלאות החלטנו לשתף פעולה וללכת פה לפיילוט, שהמטרה של הפיילוט זה באמת אפשר יישום מצד אחד, זה לא ניסוי, זה כן יישום נרחב, זה כן יישום שאנחנו מקווים שיקחו בו חלק עשרות רבים של, עשרות רבות של חקלאים ושל חוות חקלאיות של משרד החקלאות ומנהל מחקר חקלאי, אבל מצד שני מבוקר. מבוקר ואומר, אנחנו פה לא הולכים, כן מדברים על 1,000 דונם ויותר, זה היקף גדול, אבל מבוקר. ובתוך זה, גם משרד החקלאות ילמד, גם אנחנו נלמד את הבעיות הרגולטוריות והחשמליות, ובמקביל, אני מקווה שעוד לפני סיום הפיילוט נוכל להתקדם הלאה. אנחנו מבינים שאנחנו עושים כאן מהלך שהוא קצת חלוצי, אולי אוונגרדי, כלומר אנחנו מתקדמים, ולא כל המערכת עד הקצה התיישרה איתנו, אנחנו מבינים את זה. אנחנו מבינים שיש פה שאלות של מקרקעין, אנחנו מבינים שיש פה שאלות של תכנון ובנייה, ואפילו שאלות של תעריף שיושבות אצלנו בבית. אני יכול להבטיח ככה, את שאלות התעריף אנחנו נסיים, בצורה שתאפשר הגשה כמובן בצורה טובה לכל הקורא הזה. אני לא מבטיח מה היה התעריף, אני מבטיח שאנחנו נסיים וניתן לזה מענה, ואני מקווה מענה טוב וסביר שיאפשר משחק לכמה וכמה סוגים של מיזמים. אנחנו בעבודה קשה מול רשות מקרקעי ישראל, ואני מאמין, מקווה ומאמין שעד באמת למועד של הכל הקורא הזה יסתיים, אנחנו נהיה בוודאות הרבה יותר טובה לגבי שאלות הקרקע, מה נדרש, כמה משלמים, אם משלמים, מי יכול להשתתף, מגבלות של כן שטח תעסוקה, לא שטח תעסוקה, כן בתוך 250, לא בתוך 250. אנחנו כמובן עושים מאמץ גדול שמול רשות מקרקעי ישראל תלך כמה שיותר פשוט ונטול מגבלות, אבל אנחנו עדיין בתהליך. אני מניח שחלק מגבלות יהיו קיימות. אני יכול להגיד שרשות מקרקעי ישראל בעניין הזה יש שיתוף פעולה מאוד יפה. אני לא יודע אם יש אנשים מהרשות כאן או לא, אני מקווה שכן, אבל אני יכול להגיד שיתוף פעולה ורצון גם של רשות מקרקעי ישראל לתת לדבר הזה, לצאת לדרך כדי שנוכל ללמוד אותו ביחד. והבית השלישי זה התכנון ובנייה, שגם הוא מורכב, ופה באמת אנחנו עובדים ביחד עם, כמובן, הכל זה ביחד עם משרד החקלאות, אבל אנחנו במשרד החקלאות כשותפים עובדים פה מול מינהל התכנון, בנסות באמת לייצר פתרון תמאי מהיר. אז זהו, אנחנו לא יודעים להבטיח שהכל לגמור, אנחנו כן יודעים להבטיח שיצאנו לדרך, ושתהיה כמה שיותר ודאות באמת בתוך התהליך הזה, מתוך הבנה שרק ככה נדע כממשלה להתמודד עם זה יותר טוב בשלבים הבאים. זהו, זה באמת מיזם חדשני, גם ברמת שיתוף הפעולה, באמת ממש מיזם משותף של שני משרדים, זה גם כן מאוד מאוד לפחות אותי משמח, ותודה גדולה למשרד החקלאות על השותפות ועל ההובלה של התהליך הזה ביחד איתנו, ו... זהו, מקווה שיצמח מזה משהו יפה לטובת קודם כל מדינת ישראל, הסביבה, משק האנרגיה וגם החקלאות. תודה. תודה רבה, אודי. עכשיו נחום, אתה יכול להעביר לאן-מיוט, ואנחנו שמחים לקבל את מנכ"ל משרד החקלאות, נחום יצקוביץ, להגיד
דברי משרד החקלאות. שומעים עכשיו? שומעים. אוקיי, אז בוקר טוב לכולם. אודי, תודה רבה לך על הפתיחה. אנחנו ניצבים בפני אתגר מאוד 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 מורכב ומעניין. מצד אחד, כולנו רוצים לשנות את האנרגיה לאנרגיה מתחדשת, אמיתית, לא מזהמת. ומצד שני, כמובן אנחנו רוצים לשמור על השטחים החקלאים, על השטחים הפתוחים. אני כרגע חוזר מכנס שעוסק באיך שומרים במרכז הארץ על הירוק. ויש כאן אתגר באמת של שני המשרדים ביחד, ואני קורא כמובן לחקלאים להעיז, להגיש את הבקשה, אנחנו נסייע ככל שניתן, כי אני אומר אנחנו, אני מדבר גם בשמכם, אודי, כפי שאתה אמרת, האתגר הוא אתגר כפול, ואם נצליח בו, אזי אנחנו גם נייצר מקורות אנרגיה חלופית מהשמש, וגם החקלאות תישמר ותוכל להתפתח, זה גם מקור הכנסה שיחזק את המרחב הכפרי. אנחנו כמובן נעמיד את כל הגורמים המקצועיים, נמצאים כאן אנשים שעוסקים בזה, רותי פרום וחברים אחרים מהמשרד, וכמובן את גורמי המחקר השונים, וככל שנעשה את זה נכון, ונדע לאתר איפה זה ניתן ואיפה זה לא ניתן, הסיכוי להצלחה יגבר. אז אני פונה לחקלאים ולגורמים המקצועיים שנמצאים ושומעים אותנו, תעיזו, תגישו, וביחד משרד האנרגיה ואנחנו נעשה את המיטב והמרב על מנת להתגבר על רוב המהמורות והמכשולים, ואודי פירט אותם, אני לא אחזור אחריהם, והאתגר הזה, והיה אם יצליח, יש כאן, יהיה כאן הישג כפול גם למשק האנרגיה וגם לחקלאות הישראלית. אז בואו נעשה, נשלב ידיים ונצא לדרך, בהצלחה לכולם. תודה רבה, נחום. אז באמת, מה שאתם מסתכלים עליו, הפנייה ליזמים, זה משהו שאף פעם לא ראיתם, בגלל שזה לא בעצם מכרז תחרותי של רשות החשמל, וזה לא איזשהו קול קורא לפיילוט קטן שמדען ראשי במשרד האנרגיה מוציא. מה שעשינו פה, כמו שאודי הזכיר, זה בעצם, בוא נתחיל לפני מה שעשינו, מה הבעיה? אגרו-וולטאי זה נושא מאוד מורכב, עם הרבה בעלי עניין, משרד החקלאות, גם משרד האנרגיה, רשות החשמל, רמי, מנהל התכנון, משרד להגנת הסביבה, זה מרובה משתתפים, ואם אנחנו נעשה סקירה בינלאומית, אנחנו לא נמצא את התשובות, גם אם נטוס לצרפת ואיטליה מלא פעמים, שאי אפשר לטוס, אבל גם כשאפשר, לא נמצא את התשובות. ולכן באנו במחשבה מחוץ לקופסה, וזה לעשות פיילוט רחב וכיף. אבל יצאנו רגע מהחליפה של מדען ראשי, וניסינו להסתכל על התמונה הרחבה, כי בסוף, כמו שאתם יודעים, כנראה יותר טוב ממני ומכל אחד אחר, יש קושי מאוד גדול לעבור את כל המשוכות הרגולטוריות. כלומר, בעיקר בשביל יזם. אבל אנחנו כממשלה וכרגולטורים כן יכולים לעשות את זה. בדרך החלטת ממשלה של 20%, 30% אנרגיה מתחדשת ב-2030, בעצם יצרנו ועדות בין משרדיות עם כל המשתתפים, וזה מאפשר שכולנו יהיה סביב שולחן אחד ונטפל בבעיות שלכם כדי להקים פרויקט כזה מוצלח, וגם בבעיות שלנו כדי שכל הסוגיות שמעניינות את כל אחד מהמשרדים יענה, ישבנו סביב שולחן אחד, כתבנו את הפנייה הזאת, זו פנייה חלוצית וחלק משמה הוא מכסת חלוץ, היא פנייה חלוצית שנועדה לבחון שימוש של אגרו-וולטאי. אחרי שנסיים את שנות הניסוי, או לקראת, תוך כדי שנסיים את שנות הניסוי, בעצם תצא הסדרה עם הדרישות של כל הגורמים הרלוונטיים, הסדרה תחרותית של רשות החשמל. אז זה ככה שתבינו איפה, מה הלך המחשבה כשבעצם יצאנו בקול קורא הזה, או בפנייה הזו. אז אני משתפת אתכם את המסך שלי. אוקיי, אז בעצם מהות הפנייה זה לבחון דו שימוש. שלחתי להגיד את השותפים המאוד מאוד חשובים. כלומר, הזכרתי הרבה משרדי ממשלה, אבל אתם היזמים, השותפים מאוד חשובים, האינפוט שלכם.
חשוב. הוספנו עוד שותף שהוא יוצא דופן, את האקדמיה, את החוקרים. כלומר, אם באמת רגולטור, יזם וחוקר באמת יעשו עבודה טובה, אנחנו נצא עם שרנו בידינו. וגם המטרה שלנו פה זה לא לחכות לראות מה כל העולם עושה, כי זה שנים של ניסויים, אלא לראות איך אנחנו מובילים את המשק הזה כדי שגם תפרצו החוצה לעולם אחר כך, לא רק פה. כלומר, גם למשק האנרגיה וגם לחברות היזמיות, אנחנו רואים אתכם לנגד עינינו. אז בעצם אנחנו משתמשים במנגנון שנקרא מכסת חלוץ. מכסת החלוץ בעצם מאפשרת למדען ראשי של משרד האנרגיה להקצות מכסה במגוואטים לפרויקט חדשני במשק החשמל. זה מנגנון שקיים אצלנו, בעצם לקחנו את הקונספט הזה ועשינו פנייה לכמות גדולה של מתקנים אגרו-וולטאיים, כי אנחנו יודעים שפיילוט אחד לא יספיק, אנחנו רוצים להבין גידולים שונים, אזורים שונים בארץ, ווריאציות שונות ומעניינות של טכנולוגיות, כדי להבין מה אפשר ומה אי אפשר לעשות עם אגרו-וולטאי. וההצעות האלה התקדמו הלאה, הם התקדמו גם לנושאים תכנוניים שדורית אוכנר, ראש אגף בכיר לתכנון פיזי אצלנו במשרד תסביר, וגם רותי פרומחיה תסביר לנו את זה תכף מהצד של משרד החקלאות. כמובן שגם רשות החשמל איתנו בתהליך ורמי. אז עכשיו חשוב לי שתבינו את העניין של הפנייה והכל קורה. למעשה מה שיש לנו, יש לנו פנייה יזמית שבה אתם מתארים את הפרויקט, אני תכף אכנס יותר לעומק של זה, את הפרויקט היזמי, כמה מגוואטים, איזה שטחים, כל המפרט התכנוני של נספח בב, ויש לנו גם כל קורא מחקרי. למה צריך אותו? אחד, לא רצינו שאתם תשלמו על המחקר, רצינו שאנחנו, המשרדי הממשלה, ישלמו על המחקר, במיוחד זה משרד החקלאות יממן את המחקר, וזה על מנת שהוא יהיה hands-on, הוא יהיה מעורב במחקר, הוא יעשה ביקורת לחוקרים כמו שהוא יודע לעשות, וככה אנחנו נלך יד ביד ונראה שהניסוי המחקרי הזה מתקדם כמו שאנחנו רוצים, ונוכל להיות שותפים אמיתיים לכל אורך הדרך. לא רק נגיד לכם, אוקיי, צאו לדרך ונפגוש אתכם בסוף המסלול, אלא לכל אורך התקופה נלווה אתכם. אז זה הקונספט של המחקר, ולכן כל יזם שנמצא פה, או חקלאי, אתה צריך לחבור לחוקר, ותכף מיכל לוי, המדענית הראשית של משרד החקלאות, תסביר על זה יותר. אני רוצה רגע לצלול לפרטים, אני מקווה שאתם מכירים, אבל בפנייה יש מספר נספחים שחשוב שיהיו בהגשה. כלומר, כשאתם מביאים לנו, אתם שולחים לנו במייל, באימייל, את ההגשה, אנחנו מצפים לקבל את נספח א' טופס הבקשה, שאני תכף יראה לכם אותו, כי עשינו לו שינוי מסוים, תצהיר שזה משהו שהוא straight forward, תוכנית המחקר, שעל זה מיכל לוי תפרט, אבל זה בעצם הצד של החוקר. אל תעססו, החוקר, ממה הוא מתקיים? מלכתוב הצעות מחקר. כלומר, זה מה שהוא יודע לעשות, תשבו איתו והוא יכתוב הצעת מחקר, כדי שנוכל לראות מה תוכנית הניסוי שלו, מה אבני דרך, איפה הוא רואה את שאלות המחקר. והוא יודע לעשות את זה יותר טוב מכל יזם, אז לא לחשוש, חוקר הוא שם בשבילכם, לתת לו לעשות את העבודה. נספח ד', אני מקווה שראיתם אותו, זה בעצם קובץ אקסל עם שאלות מאוד מאוד טכניות, שאנחנו צריכים שתכניסו, זה שאלות או כן לא, או מספרים, או רשימת גלילה. כלומר, המטרה שזה יהיה דיגיטלי, אז תענו כזה כמו שצריך, בלי הרחבות. ונספח ו' זה בדיקת התכנות תכנונית שדורית, כמו שאמרתי, תסביר בהמשך. אז אני עוצרת רגע על נספח א', טופס הבקשה. היום הוא נראה כך, יש לו כל מיני שאלות מאוד בסיסיות ומצורפים הנספחים שאתם צריכים להוסיף אליו. אני הוספתי אליו את הטקסט הזה, אתם תראו את זה בגרסה העדכנית שתתפרסם בתחילת שבוע הבא, כמו כן אנחנו מקליטים את הוובינר הזה, אז הוא גם יהיה באתר של משרד האנרגיה, וגם את המצגת אנחנו יכולים לשלוח לכל מי שנרשם לכנס, וגם נעלה אותו לאתר שלנו. אבל, מה אנחנו עוד מבקשים? בסוף אני צריכה במילים להבין מה אתם רוצים, כלומר האקסל יגיד לי הרבה, אבל איפה אתם מכניסים לי מילים יזמיות? אז אנחנו מתחילים בתקציר של 500 מילה
שבו אתם אומרים בקצרה, כדי להקל על הקוראים, את התיאור של המיזם, איזה טכנולוגיה אגרו-וולטאית הם מציעים, איזה גידולים, מה השאלות, מי מבצע, כלומר, אנחנו מאוד מעניין אותנו מי אתם, מי הוא החוקר, ובכלל שזה לא יהיה סודי. חשוב שאל תכניסו שם דברים סודיים, כדי שנוכל לשתף מי שיבקש לראות מי זכה, יוכל לראות את התקציר. בהמשך, החלק היותר ארי של כ-8 עמודים, 8-10 עמודים, תיאור הפרויקט, סבר הטכנולוגיה, נתנו ניקוד לטכנולוגיה ישראלית. בכל זאת אנחנו מדענים ראשיים, אולי זה לא לב העניין, אבל אנחנו רוצים לעודד טכנולוגיה ישראלית. אנחנו גם נותנים נקודות זכות למי שמסביר למה הטכנולוגיה שהוא מציע מבטיחה חקלאות מיטבית ומתקדמת, איזה added value הוא מביא לחקלאות. כי בסוף המטרה של משרד האנרגיה ושל משרד החקלאות ושל כל אזרח בישראל, זה להחזיר את הרע לישנה ולהפוך את החקלאות שלנו לנאמבר 1 בעולם. אז אם ההצעה שלכם מקדמת את זה, זה טוב להסביר. אם יש תוצאות מקדימות גם, סוגיות מפתח ביישום, הערכת סיכונים, הניסיון שלכם, הניסיון של החוקר, מאיפה יבוא המימון, עד כמה שאתם יכולים לפרט בשלב הזה, ואם יש שותפים חיצוניים. זהו, אני מגיעה לסוף דבריי. זה הנספח אקסל, אני רק מבקשת לא לשכוח למלא אותו. אתם רואים? זה ממש פשוט. שם, נתתם לחלקה, אם החלטתם לקרוא לה שמות, תכניסו גוש חלקה, גודל החלקה, מחוזות, כמה מגוואט מתוכנן לייצר, כמה מגוואט אור שנה, איזה טכנולוגיה, זה רשימות גלילה, זה פשוט עוזר לנו לנתח את הנתונים, אז סיפורים אפשר להכניס לי בנספח א', בתיאור התוכנית. זה הכל, אנחנו בהמשך נגיע לשאלות ותשובות, ועכשיו אני נותנת את ה... זכות הדיבור לדוקטור רותי פרום. כמעט צהריים טובים לכולם, מרגש לראות כל כך הרבה משתתפים, ואחרי דברי הפתיחה של שני המנכ"לים וההסבר של יעל, אז קטונתי. אבל אני רוצה להביא פה באמת בעיקר את המסרים ולא את הפרטים, ואחרי זה כמובן אשתתף בחלק של תשובות ושאלות שהוא חלק מאוד חשוב לנו. אז קודם כל כמסר, משרד החקלאות ופיתוח הכפר נכנס לתוך ההרפתקה הזאת, בעצם מתוך גם ראייה של תהליך, והרי אי אפשר לסרב לאודי להצטרף למימוש החלטת ממשלה, אבל גם מתוך איזושהי ראייה והבנה שגם העתיד של החקלאות וגם העתיד של פני המדינה שלנו תלויים מאוד בתהליך הזה. אנחנו בוגרים כבר של כמה עשרות אלפי דונמים של אנרגיה מתחדשת על גבי הקרקע, ואנחנו חושבים שצריך למצות את המצב שבו בעצם הפתרונות הללו באים על חשבון החקלאות ולא לטובתה. והסיפור הזה של דו השילוב הוא בעצם מה שנקרא מושא העבודה שלנו בחודשים האחרונים. זה הלך ותפס תאוצה. יצאנו לדרך מתוך חשדנות מאוד מאוד גדולה, ובחששות מאוד גדולים, ועם התוויה של מה שנקרא תנאי סף וכל מיני תנאים שהם בעצם עם מרווחי ביטחון מאוד מאוד גדולים לגבי היכולת של החקלאות להתקיים בצורה מיטבית בממשק הזה עם האנרגיה עם המתקן שמעל החקלאות. ואנחנו בהחלט, אני חושבת שאפשר לתאר מצב שבו הספינה משנה את הכיוון, אנחנו בהחלט מבינים שבעצם בפתרונות האגרו-וולטאיים יש הרבה סיכוי לטובת החקלאות, כל עוד שזה גם בא עם צמצום החלופות שהיו על גבי הקרקע שמשמעותן ביטול החקלאות, אנחנו לגמרי עם הפתרונות האגרו-וולטאיים ובלבד שהם יתקיימו בצורה סבירה. הרעיון של משרד האנרגיה הרעיון של הפיילוט או של הפנייה לקבלת הצעות הוא רעיון בהחלט שפותח לנו את הדרך. ההשתתפות הערה במפגש הזה מעידה על הרבה עניין בסיפור הזה,
בזכות החברים שלנו במשרד האנרגיה גם נחשפנו למה קורה בעולם. ברור שאנחנו לא יכולים לעשות cut and paste, למרות שראינו כמה וכמה רעיונות טובים ונהדרים שאנחנו נצטרך להתאים אותם לרגולציה שלנו בארץ הקטנטונת, שטופת השמש, עם החקלאות הכל כך מיוחדת לה. ואני חושבת שהמסר הזה חשוב מאוד שיעבור לכולכם. אנחנו מצפים להצעות מעניינות. נמצאת גם לצידי פה ממלאת מקום של המדען הראשי שלנו, דוקטור מיכל לוי, שהיא תעמוד יותר על הדרישות המחקריות ומה בעצם מצופה מכל התהליך הניסוי בהיבטים של המדען הראשי. אנחנו כאנשי מקצוע תרמנו את חלקנו גם בנושא של אסטרטגיה ומדיניות, גם עובדים מה שנקרא עקב בצד אגודל יחד עם חברנו באגף התכנון של משרד האנרגיה ובמינהל התכנון, יחד עם רמי בנושא של המקרקעין. לכולנו יש ממשקי עבודה עם כל האנשים שמעורבים בנושא, ונשתדל כאמור להביא את זה לפתרון מוצלח וישים, ובלי לפגוע בחקלאות ישראל. היא חשובה לנו מאוד. תודה רבה. תודה רבה, רותי. אז בהמשך לדברייך, אנחנו נעביר את השרביט לדוקטור מיכל לוי, ממלאת מקום המדען הראשי של משרד החקלאות. בבקשה, מיכל. טוב, שלום לכולם. אני מצטרפת למילות ההתרגשות והשמחה מהמפגש הזה. אני חושבת שיש פה באמת אירוע מיוחד מאוד, גם שיתוף פעולה כל כך טוב בין אנשי מקצוע, בין שני המשרדים, משרד האנרגיה ומשרד החקלאות. ומצד שני מדובר פה באמת בתוכנית שהיא פורצת דרך, גם בהיבט של רצון לקדם פעילות שהיא צופה פני עתיד ומקדמת את העולמות של אנרגיה חלופית, שכל העולם למעשה הולך לכיוונים האלה. ומצד שני לא להשהות את הפעילות הזאת ואת קידום הנושא הזה בישראל, מכיוון שחסר לנו ידע. וזה בעצם מהות השיתוף פעולה המיוחד שיש לנו כאן. מצד אחד, משרד האנרגיה מאוד מעוניין לקדם כניסה של מערכות שמייצרות אנרגיה באמצעות השמש, ומצד שני, אנחנו, משרד החקלאות, עם כל החשש והמורכבות סביב שימוש בשטחים חקלאים לטובת מערכות כאלה, לא רוצים למנוע ולעצור את הקדמה ואת הנושא הזה בישראל, ולכן הוחלט למעשה להתקדם כבר מיד לאיזשהו פיילוט, לדלג על שלבים של מחקר מקדים והבנה ואיסוף ידע, ופשוט ללכת ולהתייחס לפרויקט הזה כאל משהו שייצר לנו גם את הידע וגם כבר איזשהו ניסוי מסחרי, שאתם היזמים למעשה אלה שמובילים אותו ביחד איתנו. אז אני אתייחס ככה בכמה נקודות לעניין המחקרי בתוך התהליך הזה. אני פה עושה איזה שיתוף לאיזושהי שקופית, בוא נגיד שיש בה כמה נקודות, אני אשאר פה כמובן לשלב השאלות ואענה כמיטב יכולתי. אבל פה למעשה אנחנו מייצרים, מחייבים אתכם, היזמים, להתחבר בשיתוף פעולה ביחד עם מחקר, עם חוקר, עם מוסד מחקר. הרעיון למעשה הוא להגיש את הבקשות, להיות מאלה שמקבלים את מכסת החלוץ, כמו שהגדירה ותיארה יעל, ומי שמקבל את האישור הזה, למעשה בשלב הזה צריך להתחבר לאיזשהו מוסד מחקר, לאיזשהו חוקר ספציפי. אנחנו מדברים על מוסדות מחקר מוכרים,
מוסדות מחקר שמוכרים על ידי המוסד להשכלה גבוהה, איזשהו מכון מחקר ממשלתי, זה יכול להיות גם מו"פ אזורי שיושב תחת מועצה אזורית או איזושהי חברה כלכלית. הכוונה היא למוסדות מחקר שמורשים ויש להם את היכולת להגיש הצעות מחקר במערכת המדענית של משרד החקלאות, ולמעשה אנחנו מדברים על כל מוסדות המחקר בישראל, כולל המו"פים האזוריים. בשלב הזה למעשה חוקר שהוא מנוסה בבנייה של תוכנית מחקר, גם בהיבט האקדמי, גם בהיבט התקציבי, יודע איך לבנות את תוכנית המחקר על מנת לתת את המענים והתשובות לשאלות שעומדות בפנינו. כתבתי פה כמה דוגמאות לנושאים שיכולים להיות נידונים במסגרת הצעת המחקר, כמובן הנושא של היבול, אנחנו מחפשים לראות האם מערכות כאלה יכולות לסייע בייעול וייצור ידע, שהיום החקלאות הולכת לכיוונים האלה בהיבטים של חקלאות מדייקת, של ביג דאטה, של ניתוח של מערכות של מה שקורה בשדה. אנחנו יודעים שמערכות פוטו-וולטאית יכולות להכיל בתוכם אלמנטים שנותנים ידע בנושאים של ניטור, שיש בהם כל מיני סנסורים שמורכבים בפנים, שיכולים לסייע לחקלאי בתהליכי הגידול. אנחנו גם רוצים לראות שאלות שעוסקות בנושא של השפעה על שיטות העבודה בחלקה, האם זה משפיע על עבירות כלי העבודה, האם צריך אולי יותר כוח אדם, אולי פחות, איך זה משפיע באופן כללי על תהליכי הגידול בחלקה, על האגרוטכנולוגיה, צפיפות הגידול, זה כמובן גם קשור בסופו של דבר ליבול, ועוד שאלות מגוונות, שכמו שאמרתי, חוקרים שנמצאים ביום יום שלהם בתוך העולמות האלה, ידעו לשאול את שאלות המחקר האלה. כמובן שחוקר שמגיש את הצעת המחקר שלו במערכת שלנו, של המדען הראשי של משרד החקלאות, הצעת המחקר הזאת עוברת בדיקה. לא כל מה שמוגש מיד יאושר. אנחנו צריכים לבדוק, אנחנו צריכים לראות אם זה באמת נותן לנו כמשרד, כמדען, את המענים, את התשובות לשאלות שאנחנו מחפשים. כמובן צריך לבחון גם את ההיבט התקציבי של אותו חוקר, ובשלבים הבאים, אחרי כל הבדיקות האלה, או תיקונים שחוקרים יתבקשו לעשות בהצעות המחקר שלהם, אנחנו נאשר את הבקשות. כמובן, בנוסף, חוקרים יודעים שהם צריכים להגיש אבני דרך למחקר, יש תהליכים, הצעות האלה דרך אגב נבדקות גם במהלך המחקר, לראות שהעבודה נעשית על פי האבני דרך שנקבעו, שאנחנו מגיעים גם במהלך המחקר לתוצאות שאנחנו מחפשים, אבל בסופו של דבר אנחנו מדברים על מחקר, ויכול להיות, ואני אומרת את זה פה, שבסופו של דבר אנחנו נקבל תוצאות שאולי אנחנו לא אוהבים, אני מקווה מאוד שאנחנו נקבל תוצאות שאנחנו כן אוהבים ושיסמכו אותנו, אבל אנחנו לא מסתכלים פה על המחקרים האלה במדדים של הצלחת המחקר או כישלון המחקר, אנחנו מסתכלים על אבני דרך, וחשוב לנו שהמחקר ייעשה על פי מדדים אקדמיים מדויקים, כדי שאנחנו נוכל בסופו של דבר להסיק מסקנות ולבנות נהלים איך אפשר יהיה לייצר את הדו שימוש בחלקות חקלאיות. העבודה שלכם היא למעשה תחילת התהליך עבורנו להמשך הדרך, לא עבורי ועבור היחידה שאני מנהלת כמדען ראשי, אלא עבור רשויות התכנון והעבודה בהמשך אצלנו במשרד. אז תודה רבה לכולם, בהצלחה, ונקווה שבאמת אכן יהיו תוצאות טובות. תודה. תודה רבה, מיכל. אוקיי, אז חזרתי אליכם. אני רוצה להעביר בעצם, אז מה שראיתם זה שעכשיו בשלב הראשון אתם למעשה מגישים בקשה למכסת חלוץ, אתם נותנים לנו תיאור של הפרויקט,
והחוקר כותב הצעה כללית למחקר, שאלות המחקר, מה הוא הולך לבדוק, כדי שכבר בשלב הראשון נסתכל על זה, וזה יהיה חלק מהשלב הראשון. שלב שני, כמו שמיכל תיארה, החוקר יצא קול קורא ייעודי של משרד החקלאות, של המדענית הראשית במשרד החקלאות, יצא קול קורא ייעודי, והחוקרים שכבר ידעו שהם זכו, כלומר הפרויקטים שזכו יגישו לקול קורא הזה, ושם התוכנית תהיה מלאה, מפורטת, עם כל הניואנסים, וכמו שמיכל אמרה, ויהיה פיינטיונינג משותף של הבודקים המקצועיים של משרד החקלאות ומשרד האנרגיה. אני רוצה עכשיו לעבור לנושא אחר. כמו שאמרנו, כמו שהזכרנו, מה שיפה במיזם הזה זה שיתוף הפעולה הבין משרדי רחב ההיקף. ולכן אני חושבת שבפורום הזה מאוד, מאוד חשוב לי להעלות עוד נושא, שזה הנושא האקולוגי סביבתי. עוד שותפים שלנו זה הגנת הסביבה, ולהם יש מספר סוגיות שאני רוצה להראות לכם ולדון, להציג לכם כמה דברים בהקשר הזה. רגע. שנייה אחת. סליידים שלי לא עוברים. אוקיי. אוקיי. אז, דבר ראשון, אולי זה אינטואיטיבי שבהחלט סוגיות סביבתיות הם דברים חשובים, אבל בכל זאת אני אגיד את מה שברור לנו, זה שבעלי חיים מתקיימים, אומנם יש לנו, ברוך השם, שטחים מוגנים ושמורות טבע, שהיה כיף לטייל בהם בקורונה וגם בלי קורונה, אבל בעלי חיים מתקיימים גם מחוץ לשטחים המוגנים, והם גם עוברים לעתים בשטחים חקלאיים, תלוי, אבל הם עוברים בכלל גם בכל השטחים שיש בהם פאנלים סולאריים, הם מסתובבים במרחב הפתוח. והם צריכים לנוע מכל מיני סיבות, אחת הם לא בגן חיות, אבל הם צריכים להתרבות, הם צריכים למצוא מזון, הם צריכים לברוח, אולי יש שריפה, אז צריך לתת להם קצת מקום לברוח. טוב, אז אנחנו בהזדמנות זאת, אוקיי, אז רגע, עוד לא שנייה אחת, אז הפתרון לסוגיה הזאת, שבעצם יש שמורות טבע שמנותקות, זה איזה שהם מסדרונות אקולוגיים, או מעברים שמאפשרים לבעלי חיים לנוע במרחב, וחלק מהשטחים החקלאיים בעצם משמשים גם כמטרה הזאת. אז בעצם מה אנחנו אומרים ולמה אני מדברת איתכם על זה עכשיו? כי זו שאלה כללית שנכונה בכל מצב. זה בגלל ש-we plan for success. נגיד שהצלחנו, אנחנו מבינים שאגרו-וולטאי הוא בר קיימה, הוא טוב לחקלאים, הוא טוב לאנרגיה. במקרה הזה, אם הצלחנו, יהיו המון מתקנים, וחשוב שבסדר גודל כזה גדול של מתקנים, כבר להסתכל על נושאים הסביבתיים ואקולוגיים, כדי שאנחנו, ובמיוחד אתם כיזמים, לא תתעקו בהמשך כשתרצו לבוא ולהקים מתקנים הבאים. כלומר, יש מספר שאלות מאוד סופי, שאפשר לענות עליהן כבר בשלב הזה, והיינו שמחים לענות עליהן. אז מעברים ומסדרונות, כשמדברים על המעברים, זה בעצם דן בגידור. אז לכן אנחנו נסתכל על פתרונות גידור, ברור ששטחים חקלאיים דורשים גידור בהרבה מקרים, אז להבין את סוגיית הגידור ומה אפשר לעשות כדי להשאיר את המעברים פתוחים. יש סוגיה של שולי השדה, למדתי את זה רק לאחרונה, שזה אומר שבשוליים, איפה שאין גידולים חקלאיים, עדיין מתקיים, הטבע קיים בו, אוקיי? יש שם מזון, יש שם בעלי חיים, ויש חשש שהקונסטרוקציה של הפאנלים הסולאריים ישפיעו על, על השטחים האלה, שולי השדה, שהם חלק משטחים אקולוגיים, אז זה גם שאלה שמעניין להבין מה קורה בה, ניקוזים, זה ניקוזים, שאלת הניקוזים היא תמיד מעניינת, והיא גם מעניינת בהיבט החקלאי, איך הניקוז מתנהג, שאנחנו עכשיו שמים עליו פאנלים סולאריים, איך תשפיע תוספת התאורה, האם יש תוספת הדברה בגלל שאנחנו שמים פאנלים סולאריים, אולי סביב התשתית, איך תשפיע הוספת קווי מתח, ובכלל השפעה על המגוון הביולוגי, ציפורים, מחסמים, טורפים, פרפרים. בהקשר הזה אני אתן לכם רק דוגמה מעניינת שגם תעניין אתכם לידע כללי.
אור מקוטע. בעצם הפאנל הסולארי שלנו יכול לייצר מה שנקרא אור מקוטע שיכול לעבוד מלכודת אקולוגית. אז מה זה מלכודת אקולוגית? אתם רואים את הסקייט פארק הנחמד פה, למי שיש אומץ להחליק בו. בלילה הוא באמת נראה כמו אחלה בריכת שחייה, וצפרדעים, זה מקרה מנתניה, צפרדעים שלא, בגלל ההשתקפות של התאורה, חשבו שזה מים, קפצו לבריכה ולא יכלו לצאת ממנה. וזה בעצם איזשהו מלכודת ביולוגית שאנחנו לא רוצים שתתקיים. אז זה עוד שאלה שחשוב להסתכל עליה כשאנחנו מקימים את האגרו-וולטאי. עכשיו אני לא יודעת אם למישהו קרה בבית שסביב הניקוז של המים בכיור או על הרצפה, הוא מצא מלא דבורים. לי זה קרה שנה שעברה, אני ממש, זה זעזע אותי. אבל עכשיו אני מבינה שבעצם השתקפות של אור על המשטח הזה אולי גרם להם לחשוב שזה מים, ירח, אני לא יודעת למה הם נמשכו, אבל אלה מלכודות אקולוגיות ומעניין להבין את הסוגיה הזאת. לכן, איך אנחנו היינו רוצים לתת מענה לשאלות האלה? דבר ראשון, משרד האנרגיה והמשרד להגנת הסביבה יממנו מחקרים אקולוגיים סביבתיים על מנת לתת מענה לחששות שעלו, וגם לא רק לנטר אותם, אלא באמת למצוא פתרונות ישימים ורלוונטיים. ולכן אנחנו ציינו בפנייה, ובגרסה המתוקנת אתם תראו, שאנחנו נאפשר כניסה של רפרנט, חוקר סביבתי לשטחי הפיילוט, וזה לא לכל שטחי הפיילוט, אבל אלה הרלוונטיים, וכמובן שזה יהיה בתיאום עם היזם והחוקר, וכולם יהיו on the same page, אבל שחשוב לנו לעשות ניטור אקולוגי בשטחים האלה גם. אנחנו כנראה נוסיף עוד כמה שאלות פשוטות, לנספח, למפרט המלווה, כאילו לגיליון אקסל, למפרט הגשה, עם שאלות שהן רלוונטיות. אתם תראו את זה באקסל המתוקן שוב שיצא שבוע הבא. וגם נשמח לראות אתכם חוקרים, יזמים, יוצרים, מעלים, מתייחסים גם לשאלות אקולוגיות. כלומר, אם, כמובן שהמחקר החקלאי הוא זה שמוביל, אבל הוספה של שאלות אקולוגיות שהצגנו שהן רלוונטיות לאגרו-וולטאי, אנחנו נשמח מאוד לראות הצעות מחקר שמשלבות גם את השאלות האלה. מיקום המתקן, כמו שעכשיו דורית אוכנר עולה לדבר, אז כמובן שאנחנו לא רוצים שהמתקנים יוצאו בשטחים רגישים, זה כתוב כבר בפנייה, אבל אנחנו מדגישים את זה. זה הכל, זה מה שהיה לי להציג, אנחנו עוד לא בפאנל שאלות ותשובות, לפני זה, אני מצרפת אלינו, מזמינה את גברת דורית אוכנר, ראש אגף בכיר לתכנון פיזי במשרד האנרגיה. אז קודם כל תודה ליעל ותודה לרותי ומיכל ולכל הדוברים קודם. אני לא אחזור, אבל אני בכל זאת חשוב לי להגיד שזה אירוע מכונן מבחינתנו מכמה סיבות. אז כמו שנאמר כבר ואני לא אחזור, הסיבה הראשונה זה שיתוף פעולה. באמת עם שותפים מדהימים ממשרד החקלאות, ממנהל התכנון, מרשות מקרקעי ישראל נמצאת פה גלית, ובטח היא תהיה שותפה שלנו גם לחלק מהשאלות, עם רשות החשמל ועם עוד הרבה גורמים נוספים שמאוד מאוד חשוב שיהיו חלק מהמהלך. אבל שתי הסיבות הנוספות שהן מרגשות לא פחות, זה אחד, בתור אזרח שגר פה וגם בתור משרד האנרגיה. אנחנו מנסים לקדם פה מהלך לייצור אנרגיה נקייה לנו ולדורות הבאים. הדבר הנוסף שהוא מאוד חשוב בפן התכנוני וגם בפן עוד פעם האזרחי שלנו. אנחנו גרים פה במדינה קטנה וצפופה. אם אפשר לייעל את שימוש הקרקע ולהשיג פה שני דברים במחיר של אחד סלש קרקע, זה מאוד כדאי. השניים זה אחד, לייצר יבול חקלאי, ושתיים, לייצר אנרגיה נקייה. אז זו הייתה פתיחה לקראת עוד פעם המהלך הזה, מאוד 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 מרשים לראות פה 190 משתתפים, זה מראה שהנושא חשוב, שהוא מעניין הרבה מאוד, יזמים, חקלאים, ואני לא יודעת כל מי שנמצא כאן, אבל זה כיף לראות בתור מי שעוסקת הרבה שנים בתשתיות, אני חושבת שרואים פה הרבה עניין. עכשיו בואו נלך לפרקטיקה, שזה בעצם התפקיד שאנחנו מנסים לסייע בו לכל המהלך הזה, ואני אנסה במסגרת החלק שלי רגע לתאר את התהליך התכנוני.
הרי כדי לממש את אותו ניסוי שאתם תציעו למדענים הראשיים של משרד האנרגיה ומשרד החקלאות, נדרש איזשהו תהליך שאתם תוכלו להקים את התאים הסולריים או את הטכנולוגיה שאתם מציעים באזור או במיקום של השדה החקלאי שבו אתם עושים אותו. כדי לעשות את זה במדינת ישראל לפי חוק התכנון והבנייה, נדרש שיהיה איזשהו הסדר סטטוטורי, הסדר חוקי. ההסדר החוקי לעשות את זה כולל היתרי בנייה, כמו שמקימים בית ביישוב, ובדרך כלל בית או כל מבנה הוא נגזר מתוכנית סטטוטורית מפורטת. כאשר יצאנו לדרך ביחד עם המדענים הראשיים ועם כל השותפים שפירטתי, כולם אמרו, איך אתם רצים לכל התהליך הזה? אין לכם תוכנית, אין תעריף של רשות החשמל, אין עוד החלטות של רשות מקרקעי ישראל. אמרנו שני דברים. אחד, לא בטוח שאם היינו מנסים לדעת את כל הדברים לפני שאנחנו יוצאים בכל קורא, היינו יודעים את כל מה שאנחנו צריכים לדעת, או היינו יודעים מה אנחנו צריכים לדעת. הדבר השני זה, אמרנו נצא לדרך ותוך כדי, כמו שאודי גם אמר, במקביל ננסה להסביר את אותם דברים. עכשיו, למה אני אומרת את זה? כי תוך כדי התהליך, במהלך התקופה שהפנייה יצאה, קיבלנו המון המון שאלות, משרד החקלאות, משרד האנרגיה, כל הצוות שבעצם מדבר פה כרגע, ואני חייבת לומר שלמדנו המון המון דברים. אז המהלך התכנוני שאנחנו רצינו היה מהלך קצר, שיהיה במקביל, ושהוא יהיה כמה שיותר מהיר, וניתן יהיה לעשות הניסויים כמה שיותר מהר. וכאשר בדקנו חלופות לקידום העיר, מצאנו שעדיין לא פשוט כל כך. ולכן יצרנו ביחד עם השותפים את התהליך הבא שאני עכשיו אתאר אותו, שהוא אמור להיות תהליך יחסית לא ארוך, הוא אמור להיות תהליך מקביל לכל הדברים האחרים שנדרשים, והתהליך הזה בעצם אומר את הדבר הבא. אנחנו, משרדי הממשלה, מקדמים לכולכם, לכל היזמים, את התוכנית המפורטת לניסויים, באמצעות תמ"א מפורטת, שתלך בתהליך תכנון עם לוח זמנים יחסית לא ארוך. ולכן, לצורך הקידום של האירוע הזה, אנחנו צריכים כל מיני מסמכים שיראו לנו על אפשרות לישימות תכנונית. היתרונות הגדולים של זה, זה שבעצם אנחנו לוקחים על עצמנו את הקידום הסטטוטורי של התוכנית לכל אותם ניסויים שיאושרו על ידי הוועדה שאמורה לאשר אותם. החסרון של האירוע הזה, זה שכדי שאנחנו נקדם את זה בלוז מהיר, אנחנו צריכים לקבל מכל הניסויים את כל הנתונים הנדרשים לנו, או להשלים את הנתונים החסרים. זאת אומרת, אם ניסוי מסוים לא יגיש לנו חומר, ונצטרך לבקש להשלים אותו, וזה ייקח שבועיים שלושה, זה עשוי בעצם לפגוע או לעכב תוכנית שלמה לכל הניסויים. אני מציינת את זה כי בחלק מהשאלות נשאלנו על כל מיני דברים. יש דברים שאנחנו נדייק אותם, נסביר אותם, יש דברים שאנחנו נקל, המטרה היא לא להקשות, אבל המטרה היא לייצר ודאות תכנונית ורמת ישימות תכנונית גבוהה. אם יזם נדרש להראות ולבדוק איזה תוכניות חלות על שטח הניסוי שהוא מציע, כדאי שהוא ידע את זה לפני שהוא מגיש את הבקשה לניסוי. יכול להיות שהוא מציע שטח שלא ניתן בכלל לקדם עליו את הניסוי. ולכן בכלל כדאי שהוא יבדוק אולי שטחים אחרים. חבל שהוא יציע ניסוי, יגיע אלינו ויסתבר שהוא בכלל אין אפשרות תכנונית לקדם אותו. אז מה התהליך התכנוני המוצע, אחרי שנתתי הקדמות ככה וכמה תשובות שקשורות גם לשאלות שהגיעו? אנחנו בעצם עושים את התהליך הזה, כמו שאמרתי, משרדי הממשלה. משרדי הממשלה הרלוונטיים זה משרד החקלאות כמובן, מנהל התכנון, המשרד להגנת הסביבה, משרד האנרגיה, ובעלי עניין נוספים, החברה להגנת הטבע, רשות הטבע והגנים, משרד הביטחון, הרבה מאוד גורמים. כל אלו נאספים ביחד בוועדה שהיא ועדת עבודה שנקראת ועדת אורחי תמ"א 10, וכאן הכוונה לאורחים בעין וחף ולא לאורחים באלף וחת. ועדת האורחים בעצם מגבשת את המתווה התכנוני של התוכנית. הרעיון שלנו הוא לקבל בעצם מכל מי שמציע הצעה לניסוי, לקבל ממנו את מיקום הניסוי,
ולקבל ממנו איזשהו מסמך שמציג ישימות תכנונית. המטרה היא לא לעשות עכשיו תזכיר השפעה לסביבה ובדיקות סביבתיות, להראות לנו שבאזור שבו הניסוי מתקיים, יש תוכניים, חלות שם תוכניות, התוכניות האלה לא מונעות מקידום הניסוי. מה הכוונה? ואני פה פתחתי לי פשוט במחשב ליד, איפה לא כדאי לקדם ניסוי. לא יוקמו מתקנים פוטו-וולטיים, זה מתוך הפרסום, בשמורות טבע, בגנים לאומיים, בשמורות נוף, באזורי החוף, בנחל וכדומה. הכוונה היא שאתם תבדקו את זה לפני שאתם מגישים לנו. אני חושבת שלא כדאי שאתם תשקיעו זמן, מאמץ ומשאבים באזור שהוא לא אפשרי. זה הכוונה, ולכן תגישו לנו את הבדיקה הזאת, בדיקת ישימות תכנונית. אנחנו בתשובות לשאלות נדייק את זה, אבל זה מאוד חשוב לקבל את המיקום, שאנחנו קוראים לזה סוג של קו כחול, מה גבולות הניסוי, האם מבחינה תכנונית אפשר לקדם שם ניסוי. אנחנו נקבל את כל ההצעות שיובשו, אנחנו נשים אותם על מפה, ועדת האורחים וועדת העבודה תבדוק את המפה הזאת ותקדם אותם בהליך תכנוני סטטוטורי לתוכנית מתאר מפורטת. בלוחות זמנים שאנחנו מקווים שנוכל להתקדם איתם בצורה טובה, בהתאם לתוכנית עבודה שיש לנו כבר, אני לא הבאתי אותה לכאן, אבל תוכנית עבודה יש לנו, היא מדברת על כך שהעבודה הזאת כבר התחילה, כבר יצאה לדרך, העבודה שלנו בנושא התכנון, תשאלו איך זה יצא לדרך ועוד אין לנו את ההצעות שלכם, אז יצא לדרך כי יש את ההצעות של אתרי המו"פ של משרד החקלאות, ואנחנו עובדים על מה שיש לנו, וברגע שיגיעו הצעות נוספות נעבוד גם עליהן. המטרה בסופו של דבר זה שתהיה תוכנית מתאר ארצית מפורטת ומאושרת. התוכנית הזאת תאפשר בהמשך לכל יזם או לכל מציע, אם זה מושב או מי שהציע את הניסוי, לקבל היתרי בנייה, ומהיתרי הבנייה האלה אפשר יהיה להקים את אותו ניסוי ואת אותם מתקנים שנדרשים לניסוי. אנחנו כבר אומרים, במסמך של הפנייה יש הרבה מאוד דרישות, אנחנו נמקד יותר לאור השאלות, נמקד יותר את מה נדרש לנו. יש דברים שבאמת פחות רלוונטיים, אבל בעיקרון זה הרעיון, הרעיון הוא שאנחנו מקדמים לכולם את אותה תוכנית במסגרת אותה ועדת עבודה, ומשם אנחנו מקווים שניתן יהיה לקדם את הניסויים. זה ככה בנושא התכנוני, ובהמשך כשיהיה פאנל, אני מניחה שיהיו לכם עוד הרבה שאלות או שלא, ואני אשמח להשתתף ביחד עם האחרים ולתת תשובות על שאלות שלפחות ראינו שהגיעו אלינו. תודה יעל. תודה דורית. אני רוצה להעביר שוב את המיקרופון לרותי, שתוסיף כמה דברים לפני הפאנל. כן. אז באמת, כמה נקודות חשובות שעלו בין לבין, אבל ראיתי לנכון להדגיש אותם. אז ברור לנו שהפרמטר של יבול או תפוקה חקלאית ישחק משחק משמעותי, ואנחנו לא קובעים כרגע איזה שיעור, זה יהיה חלק מההבנה של התוצאות של המחקרים והניסויים, מה בעצם הטווח הרצוי, ידוע לנו על מחקרים בנושא, אבל אנחנו בהחלט רוצים לבחון את זה, בצד תפקוד טכנולוגי יעיל, גם של החקלאות וגם של המתקן הסולארי. כשאני אומרת תפקוד טכנולוגי, זה באמת ההתייחסות לנושא של המשך הגידול בממשקים החקלאים המוכרים לנו, תוך שימוש בטכנולוגיות שמפחיתות את השימוש בכוח אדם, בחומרי הדברה, בכל מה שצריך, ואם אנחנו מציעים משהו אחר, אז באמת לראות את התמונה. בהיבט התכנוני חשוב לי לומר, להשלים את את מה שדורית אמרה פה, ובעיקר ברמת מדיניות. חשוב לנו מאוד לשמור על ייעוד חקלאי במקום שהוא חקלאי, ולא לשנות אותו. אנחנו עוד נגיע ונראה מה תגיד התמה, אבל בוודאי כאשר מדובר בדו שימוש, אנחנו רואים את השימוש החקלאי כשימוש מוביל, ואליו בעצם מתלווה השימוש של ייצור האנרגיה. זה חשוב גם בהיבט הקנייני, כדי שנראה בעצם את הקרקע שתוקצה לטובת המתקנים, החל משלב הניסויים, כקרקע שהיא בעצם חלק ממשבצת חקלאית לכל דבר, ולא באיזושהי עסקה נפרדת.
זה באיזושהי רמה, באיזושהי גישה שתהיה מובנת גם לכם מאיפה אנחנו באים. דבר נוסף שחשוב לי לומר, שאני לא בטוחה דורית שחיסית אותו, אנחנו ערים לכך שיש יזמים שכבר מתחילים לקדם תוכניות למתקנים מסחריים לקראת העתיד. אנחנו יודעים שתהליך התכנון גם אורך זמן, ויכול להיות שבאמת תקופת הניסויים תוכל לשמש איזשהו פרק זמן שגם יאפשר לקדם תוכניות שונות. דעקה שלפחות כשאנחנו כמשרד החקלאות נתייחס לאותן תוכניות, עד שלא יהיה בידינו מידע מבוסס על כל מיני תנאי סף שצריך לבוא ולהגדיר בהוראות התוכנית, אנחנו נשתמש בהוראות קיימות שנבנו תוך כדי, נקרא לזה בעצם קצת שלייקס מסביב על מנת להגן על החקלאות ועל הקיום שלה, כהוראות ביניים עד שיהיה בידינו נתונים אחרים. חשוב גם לומר, נמצא פה נציג של שירות ההדרכה והמקצוע שלנו, אבירם, יחד איתם אנחנו בעצם נבנה בהמשך את נועל המעקב ומתודולוגיית הבקרה, גם על שלב הניסוי בהיבטים של החקלאות, לאו דווקא בהיבטים המחקריים, אלא בהיבטים של המשך תפקוד החקלאות, ובעיקר כלפי השנים הבאות. את הדבר הזה נבנה, הוא לא קיים היום, אנחנו נבנה אותו בהדרגה במהלך העבודה שלנו, וככל שנדע יותר, אני חושבת שנוכל באמת לתת פה פתרונות יותר טובים. וזהו, אני חושבת ומאמינה שאנחנו נייצר בסך הכל חקלאות חדשה, שהיא תעמוד בתחרות הזאת בצורה טובה, ובזכות עצמה, ובזכות השילוב להפחתת, השילוב הזה, אנחנו נגיע להפחתת פליטות ולסביבה טובה יותר, מעבר לחלק האקולוגי שהציגה לנו יעל, אז בהחלט קיים לנו גם השימור קרקע וגם הרבה סוגיות בממשקים בין החקלאות והסביבה, והם ימצאו לעצמם פתרון פה, ואנחנו, מה שנקרא, המשך יבוא. תודה. תודה רבה, רותי. אנחנו, בצורה מאוד יפה, אנחנו לפני הזמנים, שזה טוב, הגענו ללב העניין, שזה השאלות. הגיעו לנו כ-90 שאלות, ובעצם אני אתחיל בלהציג את השאלות העיקריות שעלו, ומשם אני אתקדם. אז עוד מישהי שנמצאת פה איתנו בזום, זאת גלית וייטנברג מרמי, שמנהלת אגף בכיר לשימושים חקלאיים. אז השאלה השכיחה ביותר מופנית אלייך, לגבי הגבלות רמי לפיילוטים, האם כל ההגבלות יהיו כמו קרקעי? נושא של מכסת 250 דונם ליישוב והמכסת התעסוקה. היי, אז שלום לכולם. בעיקרון לא. זאת אומרת, אנחנו בהחלט לא רואים את הפיילוט או את הכללים שאנחנו מנסים לקבוע לו כמשהו שהוא קרקעי לחלוטין, אבל בגלל שאין לנו עדיין בעצם כללים של המועצה, איך הולכים להיות הכללים של אגרו-וולטאי, ואנחנו בונים כאן איזשהו משהו שיאפשר את הפיילוטים, אנחנו צריכים לעשות משהו שהוא גם וגם. עכשיו, אני יודעת שהדבר שהכי, השאלה שהכי עלתה באמת מאותה בקשה שלנו, שזה ייכנס בתוך מכסת ה-250, ואני אסביר בעצם גם מה עמד מאחורי אותה חשיבה. אני יכולה להגיד לכם שאנחנו ברמי כבר עובדים על קצת בתוך העולם הזה של האגרו-וולטאי כבר הרבה זמן. אני ראיתי שאת ההחלטה הראשונה שלנו להנהלה אלינו בנובמבר 20, על אותו פיילוט של מעלה גלבוע. מה שהיה שם דרך אגב, שאנחנו מאוד משתדלים להימנע ממנו בפיילוטים שאנחנו מריצים עכשיו, זה אותה תוכנית הלכה באמת כראשונה בפני המחנה כבר לוועדה המחוזית, ומתוך החששות, כמו שאמרה רותי, עם השלייקס והחגורה והמצנח, הכניסו שם לדוגמה הוראה שאם החקלאות לא תתקיים, אז המתקן צריך להתפרק, המתקן הסולארי.
אנחנו חושבים שזה תנאי לא הגיוני והוא בלתי אפשרי. אנחנו רצינו לאפשר בעצם בפיילוטים שיקומו, שיהיה מצב שאם מאיזושהי סיבה הפיילוט לא מצליח, הגידול לא מתאים, אם הוא פשוט לא מתקיים בגלל לא שהגידול עצמו לא אפשרי, אלא שמי שמקיים את זה במקום בסופו של דבר לא מקיים גם את החקלאות, תהיה לנו האפשרות להפוך את העסקה שלו לעסקה קרקעית ולא להכניס תנאי שהמתקן יתפרק. אנחנו מבחינתנו לכן, עסקות הפיילוט הולכות להיות עסקות ארוכות טווח. תקופת העסקה תהיה כמו שאנחנו עושים עסקות קרקעיות רגילות, הם יהיו לתקופת הרישיון פלוס תקופת ההקמה והפירוק, אותן תקופות שמגיעות לקרוב ל-25 שנה, זה מה שאנחנו רוצים להגיע. מה בכל זאת אמרנו? ואני אסייג את הדברים שלי בדבר אחד. צריך להבין שההחלטה, ובגלל שיש בה הטבות מסוימות, היא לא בסמכות הנהלת רשות מקרקעי ישראל בלבד. אנחנו צריכים גם אישור של ועדת המשנה של המועצה. אנחנו באותה החלטה הראשונה שקיבלנו כשהבאנו לוועדת המשנה, ההצעה שלנו לא עברה. ההצעה שאנחנו מביאים עכשיו שאושרה בפני הנהלת המינהל היא אכן קצת אולי מאוזנת יותר במתח של איך אנחנו מטיבים עם זה שזה פיילוטים לבין זה שאנחנו צריכים לעמוד גם בכללים הקיימים וגם באותו רצון שלנו לא לפרק את המתקנים. אז אני יכולה להגיד שהוועדת המשנה תדון ביוני. מה שאני אומרת לכם עכשיו הוא לא בהכרח סופי, אבל זו החלטה שהנהלת רשות מקרקעי ישראל קיבלה אותה מבחינתנו איך צריכות להיות עסקות הפיילוט. מבחינת המכסה של ה-250, מה שאנחנו אמרנו, אנחנו צריכים שזה יהיה כלול ב-250, כדי שאם הפיילוט לא יצלח, יהיה אפשר להפוך את זה לעסקה קרקעית. אם הפיילוט מצליח והאגרו-וולטאי קיים, החלטה שתתקבל לגבי אגרו-וולטאי תחול גם על זה. זאת אומרת שאם במועצה יחליטו לדוגמה שלאגרו-וולטאי יש מכסה אחרת, אז זה ייכנס לאותה מכסה אחרת. אם יחליטו שאין מכסה בכלל, אז זה יהיה בלי מכסה בכלל. אם יחליטו שזה נכלל תמיד ב-250 ורק מפסיקים דברים קרקעיים, אז זה מה שיחול. לעומת זאת, אם זה לא יצליח, אז כמובן יהיו תנאים שזה הופך לקרקעי. מבחינת מכסת התעסוקה, שזה מכסה שונה ממכסת הסולארי, מי שבקי בעסקות החקלאיות מכיר, אנחנו לא ברורה. אני אעשה את זה חדש. כשעושים עסקה סולארית, יישוב חקלאי, ואנחנו מבחינתנו מדברים היום רק על משבצות חקלאיות שיכולות לעשות את אותן עסקות, אנחנו, אותו יישוב חקלאי מוגבל באפשרות שלו לעשות כאלה עסקות. מבחינת המכסות, שזו הייתה השאלה הראשונה. יש שתי מכסות שאנחנו נותנים, לוקחים אותן בחשבון. מכסה אחת היא המכסה לעצם שימוש סולארי כלשהו, שהיא עומדת על 250 דונם בסך הכל. מכסה שנייה היא מכסת התעסוקה, שהיא הולכת לפי אזור העדיפות של היישוב, 60, 80, 120 דונם, שזה מה שיישוב יכול לעשות לתעסוקות בכלל, כגון מלונאות, תעסוקה, מסחר. על המכסה הזו, כשעושים עסקה סולארית, סופרים מתוך שטח העסקה 10%. לגבי מכסת הסולארי של ה-250, העסקות של הפיילוט, אנחנו נספור אותן בתוך המכסה הסולארית של ה-250. זה אומר שמי שכבר מיצה את כל ה-250 דונם, מבחינתנו הוא לא יכול לעשות את עסקת הפיילוט, כי הוא לא יכול לעשות גם את העסקה הקרקעית שלו. מי שלא מיצה עדיין את המכסה, יוכל לעשות את זה בחלק שהוא לא מיצה. לגבי מכסת התעסוקה, ההצעה שלנו שאושרה בהנהלה וצריכה את אישור ועדת המשנה היא שהפיילוטים לא יספרו למכסת התעסוקה. אני יכולה להגיד לכם שמבחינתנו ככל שוועדת המשנה לא תאשר את זה שאנחנו לא נספור את זה למכסת התעסוקה, אנחנו בכל מקרה נבקש להביא החלטה גורפת לגבי כל מי שצריך חריגה ממכסת התעסוקה, וגם לגבי זה יחול אותו כלל שמה שיחול באגרו-וולטאי בעתיד, אבל ההצעה כיום שעברה בהנהלת הרשות ושעולה ביוני לוועדת המשנה אומרת שאנחנו לא נספור את זה על מכסת התעסוקה.
הטבה נוספת שאנחנו העברנו בהנהלת הרשות היא ההצעה שלא תידרש השבת קרקע לפרויקטים גדולים מעבר ל-125 דונם, שזה תנאי שקיים בפרויקטים קרקעיים, אז זה גם כן הטבה שאנחנו מציעים כאן. זהו, זו הייתה השאלה, נכון? ברור? תודה רבה. הייתה עוד שאלה עכשיו, מה לגבי קרקעות זמניות? זה מה שאמרתי עכשיו. קרקעות זמניות, הכוונה, למעשה ההחלטה באה ואומרת שכאשר יישוב שמחזיק קרקע זמנית או קרקע עודפת ועושה פרויקט סולארי, הוא צריך להשיב מהקרקעות הזמניות שלו. זו ההצעה, בהחלטה שעברה בהנהלת הרשות, אנחנו מציעים שהתנאי הזה לא יחול ולא תידרש השבת קרקע. תודה, הבנתי. נמשיך לשאלה הבאה שהייתה מאוד שליחה. האם אפשר להגיש הצעות באזור מרכז הארץ? השאלה הזאת היא מופנית לדורית, למיטב הבנתי. כן, דורית. כן, מדובר בסוגיה תכנונית. החומר שאנחנו צירפנו אליכם קשור בעצם לתוכנית שדיברה על מתקני ייצור סולריים קרקעיים, מה שנקרא, רותי קצת דיברה על זה, בעצם מתקנים שמחליפים את הייעוד שלהם מחקלאי לייצור סולארי. אבל מאחר ומדובר פה על משהו אחר באירוע שבו אנחנו כרגע מדברים עליו של הניסוי או של ההצעות לניסוי, אנחנו לא רואים את לא חושבים שהתחולה חלה גם על אזור המרכז. יחד עם זאת, במסגרת ההליך התכנוני הנושא ייבחן. אני רוצה לומר שמה שאני אומרת כרגע מתואם גם עם מנהל התכנון, והמטרה היא לא לסגור את האפשרויות לאזורים מסוימים בארץ כרגע. זו המטרה וזו התשובה לשאלה. את רוצה רגע את כל נושא התכנון, ואני, מה שנקרא, אגמור את המשמרת שלי? כן. אז השאלה השריחה הנוספת, מה יהיה המסלול הסטטוטורי בו נידרש לקדם את המתקן? אז כמו שאמרתי, זו תשובה קלה, כבר הצגתי קודם. למעשה נשמח לקבל מכם שני דברים, ישימות תכנונית וקו כחול. הקו הכחול היה רצוי שיתקבל במפת מדידה, גם על זה הייתה שאלה, האם נדרשת מפת המדידה, וכמו שאני כבר לא זוכרת אם התייחסתי לזה, מפת המדידה היא סוגיה גם משפטית. היא סוגיה משפטית כי לא ניתן לאשר תוכנית שאין לה מפת מדידה עדכנית. מאידך, מיום הגשת ההצעות ועד שהתוכנית תאושר, אנחנו בודקים מה המועד הקובע לזה, אני לא אעלה אתכם, אבל בגדול אנחנו בודקים את זה ונעדכן ממש בקרוב אם נדרשת מפת מדידה, או אם ניתן להגיש את מפת המדידה בנפרד מההצעה, או שאנחנו נקדם אותה בעצמנו, אנחנו נעדכן על זה. אבל לגופו של עניין, ההליך הסטטוטורי יעשה על ידינו, ואתם תזדקקו, תצטרכו לאחר מכן להוציא את הרי בנייה. זה כרגע הסיטואציה. עוד משהו, יעל, על רשת החשמל, משהו רוצה? כן, רגע, ניר גורדון לא הבין, אז אנחנו נחזור שוב. בעצם מרכז הארץ לא מחוץ לתמונה. לא אנחנו סגור להצעות לניסויים, לא סגור בכלל. אני אעביר את זה, הנה אני רואה את ה... הוא אמר פתוח. אז נשמח לראות הצעות מהמרכז. אוקיי, יש שאלה... יש פה איזו שאלה של יורם אזולאי, התשובה היא כן. מה השאלה? הוא שאל אם מישהו ניצל, זה אני עונה בשם גלית, אם מישהו ניצל מכסת 250, האם הוא יכול לגשת לפיילוט? המשמעות היא שאין פיילוט כי עדיף ללכת ל-250, זה של גלית. את רוצה גלית רגע? כן, בוא נגיד ככה, מי שמחפש איפה הדרך, הרווח הכי הכי גדול, אז יכול להיות שבאמת לא כדאי לו ללכת על הפיילוט. מי שחשוב לו לראות איך אנחנו מצליחים לקיים גם חקלאות, להגיע למצב שאולי בסוף הרווח יהיה יותר גדול, כי יהיה גם מחקלאות וגם מהסולארי, וגם אני חייבת להגיד שאני מאוד מאוד מאמינה בכל הדברים שגם כולם אמרו בהתחלה, כולל רותי, מאוד חשוב לנו, אנחנו רואים את החקלאות כערך מהותי מאוד חשוב במדינה, זה לא רק השאלה מאיפה אנחנו גוזרים את הרווח הכי גבוה, יכול להיות שבאמת עסקה
קרקעית מלאה, היא תהיה רווח יותר גבוה. אם כן, אני חייבת לציין שהתשלומים, אנחנו, נכון להיום, מה שאנחנו קבענו בהחלטה שלנו, כדי שנוכל באמת לרוץ איתה ולהתקדם, אנחנו כבר לא חיכינו עדיין להחלטה של מליאת רשות חשמל, כי הבנו שקצת יש לחץ לדעת מה היו הכללים, ואנחנו בסופו של דבר צריך להשלים את ההחלטה שלנו לפי ההחלטה שלהם, אבל ההסתכלות שלנו היא הסתכלות באמת של התשלומים במקסימום כנראה כמו הדו שימוש, זה סכומים שהם לא סכומים שהם ריאליים באיזשהו אופן מייח הקרקע, אנחנו נותנים פה תשלומים נמוכים, אז אנחנו מעריכים שזה עדיין יהיה משהו שיכול להיות משתלם, גם לעומת הקרקעי, כי זה בכל זאת, גם אם זה היה הכיוון של רשות חשמל, מדברים פה כבר על שליש תשלום מבחינתנו. אוקיי. יעל? יעל, אני רוצה רגע להוסיף לגבי השאלה הזאת של ה-250 דונם, אני קראתי את ההערה, ואני חושבת שהיה פה רמז באמת, אוקיי, אז זה לא קודם. אז אני רוצה רק לציין, התקבלה החלטה במועצה הארצית להגביל מאוד את המתקנים הקרקעיים בעתיד, כדי לתת מקום באמת לאגרו-וולטאי, וצריך להביא את זה בחשבון. העולם שהיה עד עכשיו, ואנחנו הגענו כבר, להפעלת כ-50,000 דונם היום, ועוד היד נטויה בתוכניות מאושרות, אבל לעשור הקרוב המועצה הארצית אישרה תוספת של 20,000 דונם, ובאמת האגרו-וולטאי צריך להיכנס בהדרגה במקום, צריך להביא את זה גם בחשבון. דבר שני, לגבי הנושא של קרקע זמנית, גלית התייחסת לנושא של 125 דונם, ומה אם יש קרקע זמנית, צריך להשיב ממנה, אבל גם צריך להבהיר שבעצם האפשרות ליזום מתקן אגרו-וולטאי היא רק על קרקע המשבצת ולא על השטח הזמני. תודה רבה. אז הייתה פה שאלה על צמידות דופן. רגע. כן, אני אגיד לך מה השאלות של צמידות דופן, או השאלות של המיקום מתייחסות לאותו מסמך שצרפנו לפנייה מתוך תמה אחת. עוד פעם, אני יכולה עכשיו לעשות הרצאה שלמה, וזה לא המטרה, אני חושבת שזה גם לא יועיל, אני מניחה שרוב האנשים פה פחות מתמצאים, ואנשי התכנון של כל אחד אולי לא נמצא, ואולי גם לא חייבים להגיע לרזולוציה הזאת. אז בתוך החומר שהעברנו, יש מדרג למיקומים רצויים. עוד פעם, המיקומים האלה מתייחסים למתקנים, כמו שרותי גם דיברה עליהם, למתקנים שבעצם הופכים את הייעוד מקרקע חקלאית לקרקע לייצור סולארי. מאחר ופה אנחנו בדו שימוש, הקריטריונים האלה רלוונטיים, אבל הם רלוונטיים במסגרת, הם נפתחו, הם ייפתחו. ולכן מה שאני רוצה לומר בסופו של דבר, יש עדיפות לצמידות, כפי שאומרת התוכנית, אבל גם יש עדיפות לאתרים נוספים, בהתאם לאתרי המו"פ של משרד החקלאות, ובהתאם לקריטריון נוסף מאוד חשוב שזה הדו שימוש. אנחנו, מאחר ומדובר פה על שטחים שהם שטחי ניסוי ושטחים יחסית לא גדולים, התמה או מה שצירפנו מדבר על שטחים של עשרות דונמים. פה אנחנו מדברים על שטחים שהם יגיעו בסך כל לכ-1,000 דונם. זאת אומרת, מדובר פה על שטחים יותר קטנים, ולכן הקריטריונים האלה זה סוג של סימן דרך. זה לא תורה מסיני. דבר נוסף, אם מישהו מתלבט, וזה משהו שמאוד חשוב לי להגיד, יעל, יש לכם התלבטות, יש לכם שאלות, יש פה חלק מהאנשים שאני פוגשת, מכירה, מעבודה, אתם מוזמנים לשאול, באמת, אנחנו, בסוף אנחנו עובדי מדינה, סיביל סרבנט, משרתי ציבור. תשאלו אותנו, ננסה לעזור לכם. זה מצד אחד. מצד שני, גם מה שאנחנו אומרים, זה לא תורה מסיני. מועצה ארצית ומוסד תכנון, הוא הגורם המוסמך לאשר את זה. זאת אומרת, יכול להיות שאנחנו מאוד נרצה כל הצוות פה וכל השותפים לקדם א', ומוסד התכנון יכריע בצורה אחרת. אבל ללא ספק, המטרה היא פה בדו שימוש זה לעודד אותו, ולכן אנחנו סבורים שגם אזור מרכז הארץ, גם אתרים שהם לאו דווקא ממש צמודים, יכולים להיות מקודמים במסגרת הזאת. בכפוף לזה שאין no go, שזה מה שהקראתי קודם. כן, סליחה. יש שתי שאלות חשובות אלייך. שאלה על סקר חיבור בשלב ההגשה, ועוד שאלה על חיבור קצר, מה הכוונה? טוב, בקצרה.
סקר חיבור, אנחנו מאוד התלבטנו לגביו, משתי סיבות. ככל ומדובר על ייצור חשמל בהספק, שהוא הספק שנדרש למתח עליון, מתח עליון זה ה-161 KV, היה כדאי שיהיה סקר חיבור. זאת אומרת שהמציע לא, מה שנקרא, יוציא הרבה משאבים, ישקיע, ובסוף יסתבר שהוא יכול לעשות את הניסוי, הוא עומד בישימות התכנונית, הוא מציע אחלה מחקר שבעולם למשרד החקלאות ומשרד האנרגיה, אבל בסופו של דבר הוא לא יכול להוציא את החשמל לרשת. ולכן, ככל ויש לכם מתקן שהוא אמור, או הצעה למתקן שהוא מתקן שאמור להתחבר למתח שאיננו מתח נמוך או מתח גבוה, הצעתי לכם, הצעתי, שימו לב, זה לא מחויב, זה לבחון את הנושא הזה. ככל ומדובר על מתקנים קטנים יותר, שאני מניחה שלרוב המציעים מדובר פה במתקנים קטנים יותר שיחוברו לרשת החלוקה או למתח הגבוה, שזה רשת, חלק מרשת החלוקה, מה שנקרא מתח גבוה ומתח נמוך, אנחנו כרגע לא מחייבים את הסקר התכנות או את הסקר תכנון או את הסקר חיבור. אני אמרתי את מה שאמרתי קודם, לאחר ששוחחתי גם עם חברת ניהול המערכת וגם עם חברת החשמל, היום חברת חשמל מפוצלת לשתי חברות, והם מודאגים, הם פוחדים שמה שנקרא יקימו ניסויים שתהיה להם בעיית חיבור. אז א', לתשומת לבכם כדאי שתדעו. ב', אנחנו כרגע במסגרת ההצעה לא חייבנו את זה, אבל כדאי להיות מודעים לזה. הנושא השני ביחס למרחק, היום אחד הקריטריונים במוסדות התכנון, שימו לב, זה אורך חיבור הרשת. ככל שאורך חיבור הרשת הוא ארוך יותר, יש לזה שתי משמעויות. אחד זה משמעות של תפיסת קרקע גם עם הקו מוטמן, עדיין הוא עובר במקום מסוים, ושתיים עלויות. ולכן אנחנו כתבנו אורך חיבור הקו, התייחסנו לקילומטרים בודדים. אם אתם רואים שאתם סבורים שצריך לחבר קו מאוד מאוד ארוך, אז כדאי לחשוב על זה פעמיים. דבר נוסף, הייתה עוד שאלה, יעל, זה מזכיר לי, אנשים שאלו מאיפה אנחנו יודעים, איפה הרשת, לא תמיד יש נתונים וכדומה. ככל ויש לכם נתונים, כדאי לדעת, זה כמו בכל דבר, כדאי לבדוק, כדאי להסתכל, להסתובב בשטח ולראות, לא תמיד הנתונים מתקבלים, לנסוע, לראות מה יש בשטח, איפה יש חיבור, איפה יש מתקן השנאה, איך אתם מתחברים, בסופו של דבר, המתקן הזה הוא שלכם, והרבה מהשואלים אמרו, את זה אנחנו לא יודעים, תיסעו, תסתכלו, תעשו סיור, תבקרו, תראו, אם יש לכם שאלה, תפנו, תשאלו, אנחנו נשמח לסייע, אבל לא תמיד גם המידע נמצא אצלנו. רגע אחד לפני שאני עוברת לרשות החשמל, גלית, יש נראה לי שאלה שמפנית אלייך לגבי חלקה א', ב', ג'. נכון, הייתה עוד שאלה שלמדתי לפני כן, אם בעצם חברות עיבוד, שטחי מטעים או דברים כאלה יכולים להיכנס לפיילוט, אז למעשה הכלל הוא כמו הכלל הקודם שאמרנו, מי שיכול להיכנס לפיילוט זה מי שיכול למעשה לעשות גם מתקן קרקעי. למקרה שזה הופך למתקן קרקעי, זה אומר למעשה שחברות העיבוד, שטחי המטעים, זה מטעים או שטחי מטעים, לא יכולות להיכנס לפיילוט, רק משבצות יישובים או קרקע פרטית. ולגבי המיקום בחלקות, אז למעשה באחר ואנחנו עושים את אותן עסקות מול האגודה, אז אנחנו לא מדברים על שטחי חלקות א', שהם שייכים למי שעומד מולנו, זה בעל המשק עצמו, אבל אני חייבת להגיד שזה בעצם משהו שעכשיו העלה לנו חשיבה, שהנה משהו שנלמד מהפיילוט עוד לפני שהוא התחיל, שבאגרו-וולטאיקה נראה נצטרך לתת מענה גם לחלקות א', כי מה שקיים היום זה למעשה מענה לחלקת המגורים, לדברים מאוד קטנים שעושים בעצם כמו טרקרים בשטח או לגגות, ובחלקות ב' וג' של האגודה, ובאגרו-וולטאיקה נראה שנצטרך להכניס שיקול גם לחלקות א'. כבר מסקנה ראשונה מהפיילוט, שעוד לא יצא. כן. יש פה עוד הרבה שאלות ותשובות טובות. אני רואה שרשות החשמל, נציגת רשות החשמל שירלי לוי נמצאת, אז אני אפנה גם כמה שאלות לשירלי. אז מה המענה הסדרתי שרשות החשמל תיתן לפיילוטים?
טוב, אז שלום לכולם. למי שלא מכיר אותי, אני שירלי לוי, ראש אגף תכנון וסביבה ברשות החשמל. אנחנו עובדים היום ברשות לגבי האגרו-PV בשני מישורים. אנחנו רואים את האגרו-PV כחלק מהמלאי והפוטנציאל שיביא אותנו ליעד של 2030, וגם בראייה ארוכת טווח יותר. ברור לנו שבטווח הזמן המיידי הדברים ילכו קצת יותר לאט עד שתיבנה רגולציה, אבל עדיין אנחנו נערכים בשני מישורים. מישור אחד זה באמת במסגרת הקול הקורא, לתת מעטפת הסדרתית לעניין תעריף החשמל. אנחנו בונים היום הסדרה שתיתן לנושא הזה מענה, ובנוסף חשוב לנו גם במנותק מההליך הזה, לשלב את המתקנים האגרו-וולטאיים במסגרת תהליכים תחרותיים של הרשות. מאוד יכול להיות שבשלב הראשון עד שתבשיל הרגולציה ייקח קצת יותר זמן, אבל אנחנו רואים את זה גם כחלק מהפוטנציאל, וגם רגולציה שאחר כך תיצור מציאות ותייצר מענה משלים מול רגולציות אחרות, ולכן חשוב לנו לתת גם מעטפת הסדרתית עבור הפרויקטים במסגרת הקול הקורא, וגם במנותק מזה, את המעטפת במסגרת ההליכים התחרותיים הרגילים שלנו. חלקכם שאלתם לגבי התעריף וכל מיני פרטים לגבי ההסדרה, אז כפי שרובכם, אני מניחה, שחקנים שהם כבר קיימים ברמה זו או אחרת, כל התשובות האלה יינתנו במסגרת ההסדרה שאנחנו נוציא, היא כמובן נמצאת לשימוע ציבורי ואפשר להתייחס אליה בנפרד. אני מעדיפה לא להיכנס כרגע לתעריף כזה או אחר ואחר, ועדיין אין לנו, הנושא הזה עדיין נמצא בגיבוש, גם עד שהמליאה לא מאשרת אותו, אנחנו לא מרגישים בשלים לצאת איתו החוצה, אבל אנחנו כן יכולים להרגיש מספיק בטוח לומר ושינתן המענה הסדרתי לטובת הנושא הזה. ועוד שאלה שחזרה על עצמה, זה מה הכללים לחיבור מתקנים לרשת? מה היו הכללים? אז חיבור מתקנים לרשת הוא לא ייחודי למתקנים אגרו-וולטאיים או לכל הקורא הזה. הנושא הזה מעוגן בצורה ברורה ועם ודאות די ברורה לגבי הרגולציה של זה במסגרת אמות המידה, בעיקר אמות מידה 35, בין אם זה במתח גבוה ובין אם זה במתח עליון, לכל אחד יש את המסלול שהוא נדרש אליו, והכוונה שלנו לא לייצר כאן הליך ייחודי לחיבור לרשת, אלא להתבסס על הרגולציה הקיימת שלנו. מה שכתוב היום בכללים של אמת מידה 35, צפוי לחול גם כאן. תודה רבה. אני רגע אמשיך לשאלת ההגירה, ואיתנו דוקטור גדעון פרידמן, המדען הראשי של משרד האנרגיה, בעצם בפנייה מצוין שאפשר לשלב הגירה, ואני אשמח גדעון אם תוכל להתייחס לשאלת ההגירה. נושא הגירה הוא יפה בעיקרון, הוא מסבך את נושא התעריף, אנחנו נבדוק את זה מול רשות החשמל, זה לא פשוט. והאם ניתן להגיש הצעות שגם מתייחסות לאופציה של הגירה? זאת אומרת, ההצעה עצמה היא לא כל כך תלויה בהגירה, כן? זה רק החיבור לרשת למעשה יכול לתת הקלה בחיבור לרשת. אז אין לי תשובה טובה, האמת, בינתיים. אפשר לנסות לבנות את זה כרגע, באמת זה מסבך מאוד את נושא התעריף, וזה לא הכיוון שהולכים אליו, אבל אנחנו נמשיך לבדוק את זה מול רשות החשמל. שירי רוצה לא שומעים. גם מדיונים אחרים, הנושא הזה עלה על הפרק, ואנחנו חושבים שיש פה איזשהו מוצר ייחודי, שצריך לתפור את החליפה לאותו מוצר ייחודי. להוסיף לאותו מוצר עוד דברים, כאילו אמורים לבדוק פה משהו מאוד ספציפי, ולזה זה נועד, להוסיף עוד דברים שיכול להיות שיש להם תועלת, אני לא אומרת שלא, מאוד שם את הרגולציה הספציפית והחליפה הזאת במקום קצת אחר. ולכן בשלב הזה אין לנו כוונה ממה שעבדנו עד עכשיו, לשלב פה הגירה. אני לא רוצה כאילו שיתפרש, זה פשוט, יש פה מוצר ייחודי עם חליפה ייחודית, ואנחנו לא רוצים להוסיף לו דברים לא קשורים. מצוין. יעל, אני רוצה רגע להגיד משפט על זה. אנחנו לא נאגן כרגע, כמו שנאמר גם על ידי קודמיי, כרגע באיגון שלנו אנחנו לא מאגנים גם אגירת אנרגיה, וכרגע סטטוטורית, אין הליך סטטוטורי לאגירה.
זה לא משהו שלא יקרה בזמן הקרוב, הוא קורה במקביל, אבל בתהליך הזה, כמו שנאמר קודם, זה לא חלק מהאירוע הזה. אוקיי, מצוין. אז גם הפנייה תתעדכן בהתאם. אני רוצה רק להגיד לכולם שאנחנו נעבור על ההקלטה, נוציא את השאלות החדשות שעלו, והם ייכנסו לקובץ שאלות ותשובות. אני רואה שיש עדיין הרבה שאלות של קרקע ותכנון, אבל רגע אחד נעבור לשאלות של חקלאות ומחקר. אז הייתה שאלה שחזרה על עצמה, האם יש גודל מינימלי לחלקה, וגם גודל מקסימלי. אז מיכל, את בטח יכולה לענות לנו. כן, אז לגבי גודל מקסימלי, קודם כל, אנחנו מדברים סך הכל, המכסה היא מדברת על 1,000 דונם, אז כך שצריך שזה יתחלק בין כל היזמים. גודל מקסימלי, אנחנו מדברים על 15 דונם, אם אני זוכרת נכון. לגבי גודל מינימלי, אנחנו כמובן, אנחנו נפרסם גדלים כאלה בקובץ של השאלות והתשובות, אבל חשוב להבין שאנחנו צריכים שבהיבטים של מחקר יהיה לנו פה תוצאות שאנחנו יכולים באמת להסיק מהם מסקנות אמיתיות. זאת אומרת, לא יכול להיות מצב שזה יהיה שטחים קטנים מדי, שלא ניתן להסיק מהם מידע אמיתי, סטטיסטי, שהוא על בסיסו נוכל להסיק מסקנות ולייצר כללים לעתיד. אז כמו שאמרתי, אנחנו נפרסם, זה כמובן יהיה רלוונטי לסוג הגידול ולסוג הקירוי וכן הלאה, אם אנחנו מדברים על ירקות או גידולי שדה, אבל אנחנו נפרסם את זה בקובץ של השאלות והתשובות. בהזדמנות הזאת אני אדגיש שזה גודל מקסימלי לכל חלקת ניסוי, כאמור זה 15 דונם, אבל יזם יכול להגיש מספר חלקות ניסוי באותו שטח. מספר גידולים. מספר גידולים. מספר גידולים, כן. כן, מה אמרתי? חלקות. סליחה, אז מספר גידולים, וגם לבחון טכנולוגיות שונות ושאלות שונות, אז אפשר לגוון, ואז זה יוצא שטחים קצת יותר גדולים. מיכל, עוד שאלה שאלתה זה מי יכול להיות חוקר מלווה, כבר הזכרנו את זה בשאלות, את הזכרת את זה האמת? אני רק אוסיף שאני העליתי בצ'אט פה, ואנחנו גם נצרף את זה בהמשך, קובץ שאתם יכולים להוריד אותו, נמצאת שם רשימת המו"פים האזוריים בישראל, שכולם מורשים להגיש הצעות מחקר למדען הראשי של משרד החקלאות, יש שם פרטי קשר של המנהלים, ואתם יכולים להשתמש בזה. כמובן שיש גם את כל האוניברסיטאות, ויש את מכון וולקני, שגם יכולים להשתתף במחקרים כאלה. כן, אנחנו נכניס בשאלות ותשובות את ההתייחסות בדיוק כפי שזה מופיע בכל קורא של משרד החקלאות. מיכל, איך מגדירים קריטריונים להצלחת המחקר? כלומר, מה זה הצלחה? אז קצת התייחסתי לזה קודם, אבל אני אציין שוב, כשאנחנו ניגשים למחקר אקדמי, אז זה תמיד יש, האם השאלה האם נצליח או לא נצליח, שגם זה שאלה בפני עצמה, אבל לנו חשוב למעשה כיחידת המדען הראשי לראות שהמחקר יעשה על פי אבני הדרך שהוגדרו בתוכנית המחקר. כמו שאמרתי, תוכנית המחקר שתוגש היא תיבדק ותאושר לביצוע אחרי ועדות שיפוט, ויכול להיות שיהיו גם תיקונים שהחוקרים יידרשו לעשות על מנת באמת שנוכל לקבל את מרב התשובות. אנחנו כמובן מקווים שהמחקרים יראו שהגידול החקלאי לא נפגע או נפגע במידה מועטה וכן הלאה, ועל בסיס המידע הזה נוכל בהמשך להעביר אותו ועל פיו לקבוע את הכללים וההנחיות בעתיד לביצוע פרויקטים כאלה. אוקיי. ובעצם בגלל זה אנחנו עושים מחקר, המחקר נועד שאנחנו נעשה עבודה משותפת של משרד האנרגיה, משרד החקלאות, חוקר ויזם, כדי להבין בסוף את התוצאה.
ותוצאות שונות הן מקובלות, ואנחנו היינו רוצים לראות מגוון של גידולים, גם כאלה שהם לא ברורים מאליהם, כי בסוף זה עוזר במחקר. מישהו פה רשם על למה רק מופים, אז אני חשוב להגיש שזה לא רק מופים. לא רק מופים. זה רק מי שיכול להגיש לכל קורא של משרד החקלאות, שזה הרבה יותר מאשר רק מופים. זה כל מוסדות המחקר, אפילו כמו שאת הזכרת, מכון וולקני, מנהל המחקר החקלאי, כל האוניברסיטאות בישראל, כל מכון מחקר שהוא מורשה ויודע, והם יודעים, הם יודעים להגיש גם את הבקשות במערכת המדענית של משרד החקלאות, כולם יכולים. אוקיי, והייתה עוד שאלה שמאוד חזרה על עצמה, ואנחנו תכף נלך לצ'אט שאני רואה שהוא גואש. האם בעצם יש חוקר מלווה ויש אגרונום? אז מה ההבדל בין השתיים? אולי גם רותי תרצה לענות. ומה ההבדל בין השניים? והאם החוקר יכול להיות במקרים מסוימים גם האגרונום המלווה? בעצם מה תפקיד האגרונום לעומת החוקר? כן, למעשה זה יכול להיות, במקרים מסוימים זה יכול להיות אותו אדם, זה תלוי בגידול, זה תלוי במחקר, זה תלוי במתקן. הרעיון, החוקר הוא למעשה מי שמבצע את המחקר, והאגרונום הוא מטעם היזם, יהיה זה שגם יעביר את המידע אלינו בכל זמן שאנחנו נבקש אותו. זה תלוי, הכל פתוח. אז העניין הוא כזה, יש שאלה מחקרית, הרבה פעמים חוקר הוא גם לא אגרונום, ולכן הוא ברור שלא יכול להיות האגרונום המלווה. במקרים מסוימים אנחנו כן הבנתי שנאשר שהחוקר יהיה גם האגרונום, במיוחד אם זה שטחים קטנים, וכמו שמיכל אמרה, אנחנו צריכים תשובות מקצועיות של איש מקצוע שהוא האגרונום, שילווה את היזם. הייתה גם שאלה בשאלות שקיבלנו, שהפריע ליזמים ובצדק שהאגרונום מדבר ישירות למשרדים, אז אנחנו נוציא תיקון שבה בעצם אנחנו נהיה בתקשורת מול היזם, כאשר לשאלות המקצועיות כמובן שנצפה שהאגרונום יענה, אבל אתם היזמים, אתם השותפים שלנו, אצלכם האחריות, אז כמובן שאתם צריכים להיות בדו-שיח. אוקיי, אני רגע מסתכלת, האם המדינה מממנת את האגרונום? לא, המדינה לא מממנת את האגרונום, היא רק מממנת. רק את המחקר. בדיוק. אני חושבת שרק... כפוף לתקציב. נכון. תודה, רותי. שומרת עלייך. לא, לא, האמת זה לא רק עניין תקציבי, אנחנו נשים אולי פה לתהליך, התהליך הוא בעצם שאנחנו מתחילים עכשיו, בעצם מי שיבנה את החלק החקלאי בבסיס, זה יהיה האגרונום של החברה, או האגרונום שמלווה את המחקר. אחרי זה, אנחנו נותנים איזו מעטפת אקדמית יותר מסודרת, אבל אנחנו רוצים לזוז היום, ולא לא יכולים לחכות בעצם לכל הקורא האקדמי, שיסגר רק בעוד כנראה יותר מחצי שנה. אז לאגרונום יש תפקיד מרכזי בבנייה של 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 הפיילוט. נכון. אז היו פה עוד הרבה שאלות. אחת זה האם רק יזם אחד, האם יכול להיות מצב שרק יזם אחד יקטוף את כל הקופה? אולי גדעון אתה רוצה לענות על זה? אני רגע אקריא את השאלה. בסדר, אנחנו לא ניתן לזה, זאת אומרת, חלק מהמגבלה, יש לנו מגבלה של 1,000 דונם, לא כתבנו את זה מפורש, אולי נתקן את זה. אנחנו נגביל, כמו אני יודע, כמו שהגבלנו גם בעמדות הטעינה, אנחנו נגביל את היזמים בכמויות, כאילו באחוזים, סליחה, באחוזים של הסך הכל. יפה. עוד שאלה שגם הייתה נשלחה לנו במייל וגם עלתה פה, זה בעצם שהפרקטיקה החקלאית שלנו דורשת החלפת גידולים בעונות השונות. האם זה אפשרי במחקר? מיכל, רותי? כן, כל עוד אנחנו נוכל לקבל את כל התשובות ושאלות המחקר יענו, זה אפשרי. עוד פעם, החוקרים יודעים בדיוק איך לבנות הצעת מחקר, גם בהיבט הייתה פה שאלה לגבי גבולות התקציב. חוקר יודע לתקצב את המחקר, הוא מכיר ועושה את זה כל הזמן. אם גידול יגיע נקבל למעשה את כל העונה
ונוכל לקבל תשובות, אפשר יהיה להחליף את הגידול בסוף העונה אחרי הקטיף. במיוחד שיש לנו אינטרס לשמור פרקטיקות חקלאיות, ויש בזה משהו מיטבי להחליף את הגידולים, אז יהיה מאוד מעניין לראות מחקר כזה שמוכן את זה, את השאלה הזאת. אני נזכרת בעוד שאלה על התקציב, מיכל, זה שוב אלייך. בעצם יכול להיות הרי מצב שיזם מגיש מספר הצעות מחקר, כלומר מספר גידולים שונים. האם זה נכנסת באותה הצעה, או האם הוא צריך להגיש הצעות שונות, כאילו הצעות תקציביות מחקריות שונות? אפילו אם זה אותו כן, אותו חוקר עומדת בפניו האפשרות או להגיש את הכל תחת הצעת מחקר אחת, או לפצל את זה לכמה הצעות, כל אחת לגידול אחר, לחלקה אחרת וכן הלאה. כמובן שאם מדובר גם על טכנולוגיות שונות, אז גם לזה צריך להתייחס. אני חושבת שיהיה נכון, אם אותו חוקר עובד עם כמה יזמים, במקרה הזה כן נראה לי נכון לפצל את תוכניות המחקר. הפיצול גם נחוץ בגלל הבדיקה, נקרא לזה תכנונית, על פי המיקום הספציפי. זאת אומרת, גם אם חוקר עובד עם כמה הצעות או כמה יזמים, עדיין הבדיקה של כל בקשה תעשה לגופה ולמיקומה. ולכן צריך לתת על זה את הדעת. אין בעיה ושאותו חוקר ישמש במספר מקומות כחוקר מלווה. ראיתי פעמיים או שלוש את השאלה על חממות. האם חממות, בריכות דגים, הם חלק מהפנייה הזאת? רותי. אני יכולה להגיד שמלכתחילה, בואו נגיד כך, גם החממות וגם בריכות דגים, האגרים, הם בעצם חלק אחר, הם לא בדיוק האגרו-וולטאי. אבל אנחנו בעצמנו, בששת הניסויים שכרגע רצים על ידי שני המשרדים, מה שאושר ב-2020, יש בתוכם ניסוי ש... מתייחס לחממה, וגם קיבלנו גם כמה הצעות ושאלות במהלך הדרך כלפי הפנייה לקבלת הצעות, שהם לא בדיוק האגרו-וולטאי הסטנדרטי, והחלטנו שאנחנו לא אומרים, מה שנקרא, לא סוגרים את הדלת וכל דבר ייבחן לגופו. אבל הדגש הוא צריך להיות באמת על מתקן פוטו-וולטאי מעל גבי פעילות חקלאית. בהתחלה אמרנו שזה יהיה במפורש, רק בחקלאות צמחית פתוחה, אבל שוב, אנחנו החלטנו לא לסגור את הדלת בפני רעיונות אחרים, אבל צריך לדעת שזה יהיה הדגש. נכון, וגם ברגע שיהיה לזה מחקר מלווה, אז זה יכול לעניין אותנו, כלומר, חממה שבאה עם הצעה מעניינת וחוקר מלווה מתאים, זה יכול להיות מאוד מעניין. אבל בריכות דגים זה גם... לא, דגים, דגים ומאגרים קיימים כבר היום. בדיוק. אנחנו... לא נראה שזה מתאים לזה. איתם אפשר לרוץ. נכון. טוב, אני ראיתי ש... הרימו יד, נפתלי, הרים יד, אז יהיה מעניין לשמוע רגע מישהו מהקהל. עם בלגן, לא יהיה מעניין. אוקיי, הוא לא הוריד את היד כנראה. שומעים? יופי, אני נפתלי מכפר הנגיד, אני לפני נטייה של כ-15 דונם אבוקדו, ועם היזם שרציתי, התלבטנו אם כדאי להתייעץ עם אגרונום, לגבי מרחק הגדודיות והעצים לפני הגשת בקשה, לאגרו. אני יכולה לענות על זה. אוקיי. תראה, אתה מעלה פה סוגיה שהיא קצת מורכבת, כי אתה תיטע אבוקדו ויקחו לא מעט שנים עד שיהיה יבול וניתן יהיה בהיבט המחקרי להסיק מסקנות
מהמחקר הזה. אנחנו מדברים פה על תוכנית של 5 שנים, ולכן סוג הגידול שנבחר צריך להיות כזה שיספק לנו תשובות לשאלות המחקריות שאנחנו מחפשים, ויבול זה משהו שהוא מאוד מהותי מבחינת שאלת המחקר. כי אמרו לנו במשרד החקלאות שגם תהליך התפתחות העץ בתחילתו היא מאוד אטרקטיבית למחקר, אני לא יודע כמה זה נכון, אבל פנו אלינו, זאת אומרת, אנחנו לא פנינו לבקשה כזו, אבל הוא אמר לנו, החוקר, אחד מהם, שזה מאוד מעניין לראות את התפתחות העץ עד מתן היבול עם מתקן סולארי. כן, אני אשמח לענות. האמת שכן, אני שוחחתי על זה עם רענן, ממשרד החקלאות גם, ואומנם באופן טבעי היינו רוצים יותר לראות מתקנים על מטעים בוגרים, כדי לראות את ההשפעה על התנובה, אבל כן מעניין אותנו ללמוד גם סוגיות של איך העץ גדל תחת התנאים האלה. אז אנחנו, אם תגישו, אז כן מעניין אותנו לראות מספר מחקרים כאלה. יופי, תודה. אוקיי, אני רוצה לראות עוד שאלות מהקהל. שנת שמיטה. בחודש ספטמבר נכנסים לשנת שמיטה, דבר שעשוי לפגוע ביכולת להוציא את הפועל של חלקות חדשות במסגרת הפיילוט. רותי, אולי תרצי לענות? עוד פעם. עוד פעם אני אחזור על השאלה. השנה אנחנו נכנסים לשנת שמיטה, דבר שעשוי לפגוע משמעותית ביכולת להוציא אל הפועל חלקות חדשות במסגרת הפיילוט. אז אני חוזרת בעצם לשאלה הקודמת. אני חושבת שבאמת בסך הכל החלק הארי של הניסיונות, בעיקר אלה שיתנו לנו מענים בטווח הקרוב כמה שיותר, אנחנו צופים שהם יהיו על גבי גידולים קיימים. והנושא של נטיעה חדשה, או בכלל פעילות חדשה, הוא קצת, בוא נגיד כך, זה רעיון טוב לבחון את זה, אבל זה יצטרך באמת להיבחן על פי הפרמטר של הזמן גם כן, כחלק מהשיפוט שלו. כולנו מודעים לשנת השמיטה, נצטרך להתאים את השיפוטים שלנו לעובדות שמגבילות את החקלאות בשנה הזו. עוד שאלה שהוגשה לנו זה היה לגבי הערכה, צוין שהמלחמה שנפלה עלינו גם עכשיו למציאת שותפים, אז אנחנו ניתן על זה תשובה מסודרת, אבל נראה שיכול להיות שניתן הערכה של שבועיים, אנחנו נדון בזה וניתן לכם תשובה שבוע הבא באתרים השונים. אוקיי. שאלה של גלית, לסוגיית קרקע. חוות מחקר חקלאיות מחזיקות בקרקע שאין לאו דווקא של רמי. האם אפשר להותיר פתח לקרקעות ספציפיות שאינן של רמי? אמרנו קודם, כל קרקע פרטית, כמובן גם לא חלים עליה כל הכללים שהסברתי קודם על מכסות וכולי, ציינו בתוך הקול הקורא שאפשר להגיש על קרקע פרטית ועל קרקע משבצת. אז נשמח לראות אתכם. האם בגידולי ירקות ניתן לעשות פיילוט קצר מ5 שנים, נניח 3? אני חושבת שהתשובה פה היא בהחלט, בדרך כלל, כלומר רוב המחקרים הם 3 שנים, זה יוצא דופן 5 שנים. אולי לערב את הרבנות. טוב, אז יש פה הרבה שיחה על שמיטה, ואנחנו ניתן לכם התייחסות מסודרת על כל נושא השמיטה והשאלות ותשובות שנפרסם שבוע הבא. אוקיי, אז אני חושבת שעברנו על השאלות, אבל למי שיש שאלה אני אשמח להעלות אתכם, תצביעו ו... אוקיי, אני רואה עוד שאלה. אנו מחדדים קרקעות חוות של המו"פים, לעתים הם בבעלות הדיור הממשלתי.
זה למעשה החוות של משרד החקלאות. זה כל דבר לגוף פה. אז יש התייחסות לקרקעות של הדיור הממשלתי? יש משהו ספציפי שאפשר לענות על זה? לא, אבל תשובה של יעל היא, בואו לא נשכח שיש לפנינו דרך סטטוטורית, ואגב, אם יש דחייה בהגשת הבקשות, זה אומר שדורית צריכה לחזור לוועדה ולשנות קצת את, את הגן שהם עשו, זה גם ייקח את הזמן שלו, ואני חושבת שבכל מקרה זה ייפגש יחד, זאת אומרת, יש לנו את פרק הזמן של ההיערכות, ואחרי זה גם את ה... תהיה לנו שנת שמיטה, ואם צריך יותר להעמיק בתשובה הזו, אז אנחנו נבדוק, אבל לשאלה שהייתה פה לגבי דחייה, לא, אי אפשר לדחות אותה. רותי ומיכל, האם יש למשרד החקלאות רשימה של אגרונומים לפי סוג גידול, בנומה לרשימת המופי? לא, בדיוק כתבתי בתשובה, אין לנו כזו רשימה. אוקיי, חידוד ההגדרה של חלקות ניסוי וחלקות בוחן, אז חלקת ניסוי זה חלקה שמעליה יש מתקן אגרו-וולטאי, וחלקת ביקורת זה בדיוק אותו דבר רק בלי המתקן האגרו-וולטאי, ולשאלה שעלתה בשאלות, אין צורך במתקן קרקעי לשם השוואה, כלומר אנחנו לא נשווה קרקעי, רק גידול ואגרו-וולטאי, אנחנו מניחים שהנתונים שיש לנו על... קרקעים שקיימים בשוק הם מספיקים, לא צריך כזאת חלקת ביקורת. אולי שגלית תתייחס לחלקה א'? א', חלקת זה מה שאמרתי קודם, עוד פעם אנחנו עושים את העסקות כמו שהן קיימות היום, למעשה מול האגודה. אין, זה לא עניין של שותפות של האגודה יחד עם, יחד עם בעל המשק. בעל המשק למעשה מוכן למצב שהאגודה מגישה את העסקה שם, ובמקרה והיא לא מצליחה, יש עסקה לאגודה, שזה עסקת העסוקה סולארית רגילה וכולי. אז זה אפשרי, אבל לכן זה לא, זה לא נראה לנו דבר ש... שסביר שיקרה היום, כשזה עדיין מוגדר כחלקה א', כמשהו שאנחנו נותנים בו מבחינתנו חוזה ישיר לבעל המשק, ככל שאנחנו מצליחים להגיע לזה, אם הוא בא, מצטרף להסדרים, עושה פרצלציה וכו', זה הכיוון שלנו, דווקא לתת את החלקות האלה בחוזה ישיר לבעל המשק ולא לאגודה. אז לבוא ולהגדיר, זה בעצם כאילו להגדיר את חלקה א' כבית, ולאפשר לאגודה לעשות עליה את ה... את העסקה. זה נכון למצב היום, זה נראה לנו פחות נכון, ובמסגרת מדיניות עתידית, נראה לנו שצריכים לתת מענה לשימוש בחלקה א' על ידי בעל המשק, שזה דווקא יכול להיות בכלל פתרון לניצול נכון של חלקות א', שלפעמים באמת הניצול שלהם פחות מיטבי. תודה. הייתה, גלית, יש עוד שאלה שאת כבר ענית עליה, אבל את יכולה לציין אותה שוב. בעצם אומרים, מה יקרה בסוף הפיילוט? האם המתקן יוכל להישאר וימשיך לקבל תעריף? אנחנו, אני חושבת שאולי השאלה היא על התעריף, היא לא אלינו. אנחנו מבחינתנו נעשה את העסקה על כל תקופת ה... לא הרישיון, אני יודעת, יש להם שם אחר, אישור ה... מכסה או whatever, על כל התקופה המקסימלית שמקבלים מרשות החשמל, זה מגיע לקרוב ל-25 שנה, העסקה שהיא נעשית היום, משלמים עליה את התשלום שמשלמים היום. לא יהיה בזה שינוי, אלא אם כן, אנחנו, יש שינויים כמו שאמרתי, שזה לדוגמה הופך להיות מתקן קרקעי, אז אנחנו נחזור ונפתח את העסקה הזו. אבל פרט לכך, מבחינתנו, אנחנו נותנים את העסקה לטווח ארוך לכל התקופה. נכון, אז אני אדגיש פה שפשוט מה שאתם רואים זה ניסוי שנמשך 3 שנים, אני מקווה שברוב המקרים אולי הניסוי ימשך 3 שנים, עד 5 שנים, אחר כך אתם השתחררתם מהחוקר ומהמחקר, ואתם פשוט ממשיכים לעשות אגרו-וולטאי, שבשלב הזה כבר יהיה לנו מדיניות דיווחים, ונבין מה אנחנו, על מה, אחרי מה צריך לעקוב,
וגם המטרה שלנו זה עבודה משותפת, ושלא יהיה המצב העצוב להפוך מתקנים לפרטים. זה מצב קיצוני ביותר שלא נרצה להגיע אליו, ואנחנו נחפש שותפים שמאמינים בחקלאות שמעליהם שמים את המתקנים הסולאריים. אני רק אשיב לשאלה למה אנחנו שוללים את חלקות א' כשהם מותר עד דונם. גם בהחלטות שלנו מותר לעשות בחלקות א' בחלקת המגורים עד 500 מטר. זה פשוט לא היה, נראה לנו משהו, לא שאני, לא אחליף פה את המדענים הראשיים של שני המשרדים, פשוט לא חשבנו שה-500 מטר נותנים מענה, אבל אם נכנסים להגדרה הזו, אז אנחנו לא שוללים. אני רק אשלים לגבי תקופת התעריף, הכוונה שלנו שההסדרה היא תהיה גם למעבר למתקן, בדומה להסדרות אחרות שלנו. מעבר למחקר, סליחה, מעבר לפרק הזמן של המחקר. אוקיי. יעל אבי אפרת, היא בעצם יותר פסימיסטית מאיתנו, ואומרת שיש עוד דרך ארוכה, ואולי נעבור את שנת השמיטה. אז אני, בצד האופטימיסטי, אני מקווה שבגלל שכל רשויות הממשלה, סיפלו, הם פה, והם כבר התחילו לעבוד, כלומר, אנחנו עוקפים אתכם במחשבה ובהכנות, אז אני מקווה שיחסית מהר אחרי שנבחר את ההצעות הזוכות, הם יתקדמו בתמה, ואז ברגע שנבין מהם ההצעות הזוכות, נצא בכל קורא למימון המחקרים, אתם תקימו את המתקנים ויתחיל המחקר זהו, זה כמו שיפוט של בית, אתה לא יודע איפה תסיים, אבל אנחנו מקווים שיש לנו תוכנית עבודה שהיא צפופה ומהירה. ברוכים תהיו, כל הכבוד, וצעד משמעותי. תודה. נראה אם יש עוד שאלות. יעל, נראה לי בכל מקרה שאת רוב התשובות יקבלו במסמך שאנחנו כולנו משיבים עליו. אני חושבת שגם השאלות שכאן לא קיבלו מענה, אנחנו נסתכל עליהן, וגם אליהם כן יש משהו באמת חדש, כי אני רואה שדברים כבר מתחילים קצת לחזור על עצמם. נכון, אני מסכימה איתך. אז כאמור, כל מי ששאל אם נתייחס לשאלות שהוא שלח לנו במייל, קיבלנו מכולכם כמעט 90 שאלות, ואנחנו עושים את השאלות שעלו פה, ואתם תראו אותן באתר, בעזרת השם, בתחילת שבוע הבא. בבקשה, תיכנסו גם למסמכי הפנייה ולאקסל המלווה, בשביל שתוכלו לראות את כל הפרטים החדשים. תודה. שלום, האם הדיון יעלה לאתר? אני גם יעלה את ההקלטה, אנחנו גם נעלה את ההקלטה, ואנחנו גם נעלה את הצ'אט. אז אם לא הספקתם לכתוב כתובות מגבירים, אנחנו נעלה את הצ'אט. למי שייך בעצם הידע שנאסף בפעולה האגרו-טכנית שמתבצעת? נכון, שאלה טובה. לחוקרים ולחברה. רגע, שנייה, אני אפריד פה. יש ידע ששייך לחברה ואולי לחקלאי, אני לא יודע מה ההסכם בין החברה לחקלאי, אבל אם החוקר תרם איזשהו ידע נוסף, כאילו טכנולוגיה, הוא שיפר באיזשהו מובן את המערכת, אז למוסד המחקר תהיה הזכות החקלאית, אבל ככלל, ברמה של הטכנולוגיה שמוצעת, אז זה שייך לחקלאי ולחברה. נכון. במיוחד שאנחנו לא מממנים את המתקנים האגרו-וולטאיים, תשימו לב, אנחנו מממנים מחקר חקלאי. ולכן ה-added value של החוקר החקלאי לשיפור, למשל ניתן את הדוגמאות האקולוגיות, שיפור של הניקוז וכו', אז למוסד מחקר כמובן שיהיה זכויות על ה, לא יודעת, פטנט או טכנולוגיה חדשה שתוצאת שם מבחינת נוהל גידול, אבל הטכנולוגיה האגרי-וולטאית והפעולות שאתם עושים יחד עם האגרונום שלכם, שאתם מעסיקים אותו, הם שלכם. למשל, אם אתם בונים אלגוריתם, אתם, החברה והאגרונום, מייצרים אלגוריתם, אז כנראה של החברה, נכון, גידו? סליחה, לא שמעתי. לא
כלומר, אם החברה היזמית מפתחת אלגוריתם של תנועת הפאנלים, של מי הזכויות באלגוריתם? כמובן של החברה, ולפי ההסכם שלה עם החקלאי, יכול להיות שהחקלאי רוצה להיות שותף, אני לא יודע. באיזה אתר זה יעלה? באתר משרד האנרגיה, כמו שהפנייה פורסמה בפעם הקודמת, זה גם בטוח שכל ההקלטות, כל ההקלטות של הוובינר והצ'אט יעלה במשרד האנרגיה, במשרד המדענית יעלו הקבצים המעודכנים, כמו שהם יעלו פעם קודמת. בסדר, אני חושבת שהגענו לסוף הוובינר, השעה אחת, אז עשינו עבודה מרוכזת. אם יש שאלות שלא נענו בצ'אט, אנחנו עוד נעשה על זה עוד סיבוב, נראה, אנחנו נשלים את זה במסמך. האם ניתן לקבל אישור למחקר ללא אישור של המדען? לא. למה אנחנו רוצים לממן את המחקר? לא רק בגלל שאנחנו לא רוצים להעמיס על היזם את הוצאות המחקר, אלא בגלל שאנחנו רוצים להיות בתוך המחקר. ברגע שאנחנו מממנים חוקר, ואנחנו נמצאים במחקר ושמים רפרנט, אנחנו בעצם מאוד מעורבים בניסוי ואנחנו קרובים לדאטה. ולכן יזם לא יכול לממן מחקר לבד, אלא אנחנו נממן אותו. אוקיי, אז תודה רבה לכולכם. 140 נשארו עד הסוף, וואו. אז תודה יעל. תודה לכולם, תודה. תודה רבה. כל הכבוד, יעל, תודה רבה. תודה. תודה רבה. תודה רבה לכם.